Washington Wizards select Deni Avdija. ברוכים הבאים, פרק 168 של טראבל. אנחנו מקליטים כאן כמעט מיד אחרי שקעת הסיום במשחק של הפועל באר שבע נגד לבסקי סופיה, הדחה הכואבת. צער איתנו פה היום, ארז איתנו פה היום, ג'וני תכף יצטרף, חוזר אחרי היעדרות קצרה, ואני מידע נמצאים כאן איתכם היום, מקליטים פרק גדוש בניוז, גם ההדחה של באר שבע, גם ההחתמות של מכבי תל אביב ומכבי חיפה היום. גם הפועל באר שבע התחדשה קצת לפני תחילת המשחק, נדבר על הכל. אנחנו נתחיל קודם כל בהפועל באר שבע, כי זה באמת הדבר הכי רלוונטי. איך שנגמר המשחק, אנחנו פה מקליטים לכם את הפרק הזה, אז בואו נתחיל. אבל לפני רגע, ממש קצת לפני שנתחיל, דרגו אותנו 5 כוכבים בספוטיפיי, באפל פודקאסט, תלחצו על כפתור הפולו אם אתם רוצים לקבל את האק שיוצא פרק חדש, ויאללה בואו נתחיל. שר, הבמה שלך, יש לך את ה... קודם כל אתם צריכים להעריך את ההופעה הגברית הזאת שאני עושה פה עכשיו, כי אני לא, דיברתי איתכם קצת לפני, אני מאוד מאוד כועס, אני אהיה מאוד עדין בדברים שאני הולך להגיד, כי אני עדיין רותח מהמשחק. טוב, קודם כל המשחק הזה התחיל העתק של המשחק הקודם, משחק מאוד חפירות כזה, הנאה בין הבלמים, ההרכב היה גם יחסית דומה, חוץ מקנגואה שחזר, מאוד איטי, מאוד הרגשה של כמו פלייאוף כזה, כאילו סיבוב ראשון הרגשה של פלייאוף, של ממש מאני טיים, שיש מלא על הכף, דיברנו על זה פה, דיברתי איתכם על זה, הסברתי לכם מה מונח על הכף, מה יש לנו להפסיד במידה ונודח, והמשחק גם כאילו ברמה כזאת, הם לא ממש סיכנו אותנו, אנחנו לא הצלחנו לייצר כמעט שום דבר, קצת ונטורה שהוא באמת היחיד שהרמה מעל המשחק גם היום, ואחרי זה עוד פעם, כשלא הצלחנו לעשות שום דבר, התחלנו להסתבך עם עצמנו, ובסוף התחלנו להרגיש את הלחץ על הרגליים, את המשקולות על הרגליים. אני מאוד מאוד התאכזבתי חוסר הגישה החיובית, אני קורא לזה. רציתי לראות קצת יותר אנרגיות, קצת יותר תעוזה. אני לא ראיתי את זה, אני ראיתי מאוד שבלונה, מאוד מאוד, וזה פשוט לא מתאים, זה לא מתאים, זה היה מביש לראות את זה לקראת הסיום. אחרי זה, כבר שנגרנו להערכה, נכנסו קצת מחליפים, עוד שמנו את הגול הזה שכביכול היה אמור לעלות אותנו, ופשוט כאילו, אני ראיתי את המשחק עם אבא שלי, אמרתי לו בחצית של הערכה, אמרתי לו, יהיה פה דקות, אנחנו לא נצליח למנוע את הקרנות, את הנייחים שלהם, את הכרטיסים, אנחנו לא נצליח למנוע, ו5 דקות אחרי זה ונטורה שם, כשכבר היה, מה זה סחוט? הוא כבר לא עמד על הרגליים, כי הוא שיחק את כל הדקות עד עכשיו, הוא קיבל את הצהוב השני שם, אין מה לעשות, כאילו, הוא שיחק לבד היום, וזהו, עוד פעם החלוץ הגבוה הזה, שנכנס שם 2 מטר הזה, שגם המשחק קודם גמר אותנו. היום אותו דבר, מהרגע שהוא נכנס, סוחט עבירות, מקדם את המשחק, אפשר לזרוק עליו כדורים, סוג של כאילו פיירו כזה, רק יותר מהיר. ההשוואה לפיירו היא מאוד מכבדת. ועל זה יושב, על השחקן הזה ההתמודדות הוכרעה, כי השחקן הזה היה צריך להתמודד איתו בלם, גבוה, פיזי, מהיר, אתלט, בצבע מסוים, סליחה, כי בדרך כלל אין מה לעשות, הם כאלה, ולא הגיע, ועל זה יושב, על הדבר הזה זה יושב, על זה הודחנו היום, גם על כנף שהיה חייב להגיע, כשאין לך מהירות אתה מאוד מאוד מוגבל, אי אפשר כבר להמשיך עם הדבר הזה שביטון מקבל את הכדור בצד ימין, ולכולם ברור שהוא ינסה לחתוך שמאלה ולמסור לצד שני, כאילו אין שום קידום משחק בדבר הזה, בצד שני גם אין לנו יותר מדי, המון שחקנים סטטיים, כולם לרגל, אין שום תחכום, וזה דברים שהיו שנה שעברה, אבל על הליגה, זה די גדול על הליגה, מבחינת הכושר הגופני והלחץ שמגיע מהקישור, זה די גדול על הליגה, באירופה אתה לא יכול להתמודד עם כל הפיזיות הזאת, אתה לא יכול, ואכלנו אותה מהרגע שהגענו לפנדלים, זה פשוט לא היה זה,
פשוט לא היה זה, ואני מאוד מאוד כועס, מאוד מאוד מאוכזב לקראת ההמשך, שיש לזה, הולכות להיות לזה השלכות מאוד מאוד קשות, אני רואה שחורות כרגע. אין לי מילים חוץ מזה. אגב, מצטרף אלינו ג'וני, היי ג'וני, ברוכים מה השבים. המצב? איך אתה... בוא נכניס אותך ככה ישר לעניינים. אתה צפית במשחק? יצא לך כן, לצפות? כן. אוקיי. ראיתי אותו. תגיד, סער, אבל כל מה שאתה אומר, אני לא שופט, ראית יותר טוב ממני, ישבתי עם חברים, ראיתי, אבל בעיקר הרגיש לי, אולי אמרת את זה קודם, שהגול שקיבלתם, זה יצאתם ללחוץ בעשרה שחקנים, וקיבלתם גול במעבר שלא צריך לקבל במצב כזה. זה, עוד פעם, זה תוצאה של מה שאנחנו עלינו לשחק איתו. כשאין לך שחקנים אתלטיים מספיק, אנחנו רק עם אני לא חושב. ארבעה אני זרים חושב כרגע. שזה... קוז'וק החליט למתק את עצמו, כמאמן שלוחץ, לא משנה כמה שחקנים שלו על הדשא, 9, 10, אני אגיד לך 40. משהו, אני אגיד לך משהו על זה, אני שומע את זה באמת המון, אבל אני לא יכול, אני תמיד אומרים גם, אומרים לי מה וזה, הוא התאהב בשיטה של עצמו. השיטה הזאת הביא אותי ליד שאני נמצא עכשיו, אז לא אני לא אמרתי יכול, שזה רע. כשזה לא. נוח, ובנתניה, בתשעה שחקנים, מבקיעים גול בחילוץ גבוה, ובלתי שבירים וזה, ואז כשזה לא הולך להגיד לא, תשנה. אי אפשר, לא, זה לא. הקו שלו, זה הזה שלו. תביא שחקנים מתאימים, זה הכל. תביא בלם מהיר, פאקינג בלם מהיר, שאני צועק את זה מהקיץ שעבר. יש פה הקלטות שלי מלפני שנה, אומר בדיוק את אותו דבר שאני אומר היום. וכנף מהיר, זה לא הגיוני, זה לא הגיוני לשחק ככה. תראה, תגיד לי איזה קבוצה שמתיימרת לרוץ לאליפות, יש לה, כל השחקנים שלה הם ישראלים סטטיים כאלה, ואין להם איזה אחד שאתה זורק עליו כדור בקו, והוא עושה משהו. או איזה בלם, אני אגיד לך משהו, אפילו סק, שאתם יודעים כמה אני לא אוהב אותו, הלוואי היה לי סק היום ספציפית היום, הלוואי היה לי סק, הלוואי, כי זה בדיוק מה שהייתי צריך. מישהו שיתמודד עם הטאוויל, השתי מטר, לא יודע מה, הסנגרי הזה. רק אלוהים יודע. באמת, כאילו. מבחינתי האשמה של המאמן זה ביחד עם הצוות המקצועי והכל, שהוא לא הביא את השחקנים שהוא צריך. אם היית אומר לי, תביא את השחקנים וזה, ועדיין השיטה לא עובדת, יש פה גם משהו רגע, אחר. סער, אני אגיד לך משהו, בסדר, תן לי אוקיי. רגע שנייה. קודם כל, הגול מאוד הזכיר לי את הגול שקיבלתם באלוף האלופים, שוב, כזה מעבר, כנף ימין נותן את הקרוס, אין מי שיסגור את מי שבא מאחורי המגן ימני, בום גול. ממש הזכיר לי אותו גול שקיבלתם, אגב. כן. בסדר? ומה שאני בא להגיד, אני לא בא לקסול את קוז'וק, בסדר? הוא עשה עונה מדהימה שנה שעברה, והוא נראה מאמן בעלייה, בסדר? עכשיו, אתה גם יודע שאני לא בהכרח חסידי בכר. ואני אומר בכר, כשבאנו לעלות לאלופות, הוא אמר, וואלה, אצילי השחקן הכי טוב שלי, ואני מאמין ב-4-3-3, אבל בשביל שאני אעשה צ'מפיון, לדוגמה, אני הולך לשנות את אורי, בסדר? ואני צריך לשחק אחרת. ואני אשים את השחקן הכי טוב שלי, אז זה התחיל בגלל פציעה קצת, ואני אגב, אשאר... סליחה, אני חייב לקטוע, אתה צודק מה שאתה אומר, אבל אתה מתחיל מהאמצע. בכר שנה לפני זה, עף מול קיירת בדיוק על זה, לא, על דברים האלה. אתה סיבוב צודק. ראשון, על הבלם אני, שהוא לא הביא, על הזה שהוא לא הביא. הכל אני טועה, בסדר? מה שאני אומר? לא, הוא פתח שם עם בלמים שרק לא יודע, חמישה... אחי, שושנצב עשה שם בית ספר לא לרמי התכונן, גרשון. לא התכונן. לא, לא אני רק התכונן יפה, אומר, זה כמו בעונה בדיוק אותו סער, דבר, מה? אני רק, בסדר, אני לא בא, לא אמרתי להגיד בכר גאון, אני רק בא להגיד, זה שמישהו רץ עם שיטה שהוא מאמין בה כל הזמן, זה לא אומר שבמשחקים שזה, כאילו יש לך הזדמנות אחת, אני לוקח שני מפגשים הזדמנות אחת, אתה חייב גם להתאבד על זה, הרי המטרה היא לעבור, היא לא לדבוק בשיטה שלך. הרי לאף אחד מכם לא היה אכפת אם הוא היה פותח עם 72 בלמים והייתם עוברים. זה היה nobody cares, נכון? צריך לעשות בתים, בעיקר בשביל הכסף, כן? זה הדבר הכי קריטי פה. ועכשיו, תכף אני אגע בדיוק בנקודות שחייב לעשות בתים. כן, סליחה, תמשיך. לא, אני אומר, אתה חייב את זה בשביל זה, אז אני לא אומר שבכר הוא גאון, זה בכלל לא מה שבאתי להגיד, אני רק אומר, אתה יודע, הוא בא ואמר, אני רוצה לעשות צ'מפיון, ואני אשנה את אורי בשביל זה, כדי להתקדם, בסדר? והוא נכון. הצליח בזה, וכשהוא, אתה יודע, ואני אומר, יש הרבה פעמים שהוא ניסה את זה, גם באליפות השלישית הוא שינה את כל השיטה, ואמר, טוב, זה לא עובד, אני חייב לעשות משהו. עכשיו, זו החלטה מאוד קשה, כמו שאתה אומר, שנה שלמה רצת בצורה, עוד לא היה לך באמת הכנה אמיתית, אז באמצע יולי, פתאום אני לא אמרתי שהוא טעה, פשוט מרגיש לי, בטח שגם, זה לא שהורחק לך איזה שחקן, הורחק לך השחקן שהוא לדעתי ביפר הכי טוב היום בקבוצה שלכם, כי קינגס עוד חוזר מפציעה, אז כאילו אני אומר, ואין לך כל מיני אליאסים לעלות מהספסל כי הם מורחקים או וואטאבר, מה זה אז משנה, היו מעלים אותם, זה לא באמת היה עוזר, זה לא, סתם... לא, אני אומר, אין לך איזה סטופר, אז אני אומר, אז כן.
שוב, אתה יודע, אני בשבילכם מתבאס, כי נראה לי היה חשוב שתעשו, וגם גם אם הייתם עוברים את זה ואז מקבלים את ברגה ומודחים, סבבה, אבל עכשיו יש לכם את האיקה של... עזוב את השמות, השמות לא מעניינים אותי, קבוצה כאילו חזקה, כן? עזוב, הלאה, זה לא, אני בכלל לא, אני אגיד לך משהו, אתה לא מבין באיזה דופק נמוך אני הולך לראות את המשחק, כאילו, ברמה כזאת, אז אני בכלל לא מתאר שיש סיכוי שבכלל נעשה נגדה משהו. אה, לא חשוב יודע, לומר אגב, שאתם גם תהיו בלי ונטורה במשחק הראשון. נכון, כן, אם היה עוד 1% סיכוי, אז גם אותו לקחו לנו. ותגיד, סתם שאלה, אני ראיתי כזה למקוטעים, אמרתי לך, בחצי הראשון, אולי גם בהמשך, דן ביטון שחק בצד ימין, ואחמד שחק באמצע, נכון? ככה הוא פתח את המשחק, עכשיו, בהתחלה זה לא כל כך עבד, אחרי זה הוא שינה, הוא העביר את אחמד לצד ימין, וזה דווקא היה נחמד, אבל אז שהוא הוציא אותו, הוא העביר את דן ביטון לצד ימין, ומה הוא עשה? הוא עשה כאילו 3 בלמים, עם דן ביטון על כל הקו. אחי, זה הדבר הכי צפוי שיש לעשות, אתה לא יכול ליצור מזה שום דבר, כי דן ביטון הוא לא שחקן מהיר, והוא לא שחקן שהולך לרגל ימין, והקבוצה הזאת הם לא פריירים, הם קצת פחות טובים מאיתנו, אבל הם למדו אותנו, הם למדו את השחקנים, הם ידעו להיצמד לוונטורה, ידעו להיצמד לתחת של קנגווה, הם ידעו להיצמד לדן ביטון, לסגור לו את השמאל, לא כמו סטויץ' מידן, איזה כיף. אבל הם ידעו לסגור לו את השמאל, וגמרו לנו את כל הרעיונות. אז היינו חייבים להביא משהו מהספסל, איזה קאנן כזה, משהו שלא עשו היום כלום. לא לא, קרה, נתן מה איזה לעשות, כדור שהשחקן יפה הכי שם, מסוכן זה היום זה ונטורה. קאנן, לא? נתן, בסדר, אבל עוד פעם, זה בהערכה כבר וזה, אני לא רציתי להגיע לשם. לא, לא מספיק אינטנסיבי. לא מספיק אינטנסיבי. האמת היא שאני חייב גם להגיד עוד משהו. אמ, יש פה גם, לדעתי, גם לפעמים עניין של מזל, כי בתור אחד שראה את המשחק ניטרלי, כמה שאני יכול להיות ניטרלי, כן, במה שנקרא על דופק נמוך, וואלה, הגיע שם אדום קודם ללבסקי סופיה. חד משמעית לאלדאיר הזה שם, הגיע לו אחי, צהוב שני. הוא לא אגב, קיבל. ששבוע שעבר סיפרו לי שהוא קפוג, היום גיליתי שהוא סתם נגר הכי מהיר, זה הכל. היום הוא לא היה טוב, אבל במשחק קודם הוא היה לא, אני טוב. בכלל, אני הסתכלתי, אתה יודע, זה מהמשחקים האלו, שאתה יודע שאתה יותר טוב מהיריבה שלך, כמו עם סבח, ואז אחי, דברים כן. מטומטמים קורים לך, ואתה אוכל פה, וקצת חוסר מזל, באמת, הגיע להם אדום לפניך. הגיע להם אדום לפניך, וככה אתה מסתבך. נכון, נכון. זה ממש נכון. תשמע, אני רוצה רגע לגעת בכמה שחקנים. קודם כל, אני יודע שעכשיו אני עצבני וזה, ואני אומר את זה, אבל אני אומר את זה גם משנה שעברה, אתם יודעים, אני לא... אני רוצה שוער. נמאס לי, זהו, איבדתי את זה. לא רוצה יותר את השוער הזה. הוא ימשיך לעמוד בשער, לא יביאו שוער, אבל די, אני לא יכול יותר. הבחור הזה הוא חתיכת פחדן. הוא ילד חמוד, כן, אבל הוא חתיכת פחדן, הוא לא יוצא בקרנות. לא יוצא, זה תמיד היה ככה, זה עוד היה עם חיפה של מסאי, אני זוכר במשחקים נגדם עם שימיץ' שם. למה כזה, אחת הסיבות שהחזקתי משימיץ', כי הוא זיין אותנו שם, כל הקרנות, כל הזה, הוא לא היה יוצא השוער הזה, וזה היה נראה כאילו, אחי, סרחו רמוס שם נוגח לו. אי אפשר, הוא לא יוצא לכדורים ארוכים, עד שהוא יוצא, זה אלוהים ישמור, הוא כמעט, הוא פשוט מעיף רגע, החוצה. רגע, שר, אתה רוצה שוער שיודע לצאת? תשלח לי את הכתובת של האווז האדום, האווז הזהב, אני אשלח לך אני שוער רוצה שוער, ברמה. אם הוא לא הלך עכשיו לסוריה להילחם, יש לי שוער טוב בשבילך. איזה כיף, איזה כיף. רגע, לא הבנתי, למה הגול על אליאסי כאילו, אתם רוצים לא להגיד לי? קשור, זה לא לא, אני לא קשור, חושב בכלל. זה נבנה כבר משנה שעברה, אתם צריכים, תקשיבו, זה ניואנסים קטנים, אתם צריכים לראות את זה, הרי מה הקטע? הם מתמסרים שעתיים בין הבלמים, בלטקסה לבלוריאן, לבלטקסה, לבלוריאן, לזיבי, ואז שהם קצת לוחצים אותם, אז מחזירים לו, והוא פשוט מעיף החוצה, או שהוא מנסה, אתה מכיר ששוער מנסה להעביר כאילו את השחקן כזה, להטות אותו, את החלוץ שלוחץ וזה, אתה יודע, רק היום פעמיים מול החלוץ הזה שלהם, הוא כמעט זה, אם הוא יודע להשתלט על כדורים, החלוץ הזה שלהם, זה בקלות גול, כאילו. בקלות גול. אי אפשר כבר עם ההתקפי לב האלה, זה בלתי, זה נראה כאילו הוא עושה את זה בכוונה. ואני לא, אני קשה לי עם זה, אני רוצה מישהו עם ביטחון, אחי, אליאסי במשחק הקודם, הוא מנע מכם להפסיד. כל הבעיטות שהוא לקח, הוא היה צריך לקחת. לא יספרו לי סיפור. הוא לא לקח אף הצלה. לפי XG הם היו צריכים לכבוש גול אחד, וספגתם אפס. הוא לא לקח אף הצלה כמו שהשוער שלהם לקח לוונטורה במשחק הקודם, אתה זוכר? זה הצלה, אתה מבין? זה הצלה של משחק, לא הבעיטות ברחוק האלה. רגע, אבל מה היית מביא זר לשער? מה היית מביא? כן, בטח שכן,
יש לי 4 זרים להביא, אגב, זה עוד מחדל. הגברת אלונה ברקת, 12 זרים את רצית, הנה, קיבלת 8 זרים שכל כך רצית. איך את עולה רק עם 4 למשחק הזה? רגע, אבל רגע, איך? רגע, שנייה. אני לא... אגב, גם לופז נפצע שם, אגב, הוא מתח שריר ויצא, אבל בסדר, בוא נצא. בסדר, זה עוד הביאו מגן ברמה שלו, שיכול לשחק. בסדר, לא משנה, לא יהיה משחק עד הליגה, גם גם ככה. אני לא יודע מה המצב אצלכם מבחינת כסף וזה, אבל אני מניח שיהיה קשר ישיר בין אם תעשו אירופה, או היה קשר ישיר, או יהיה קשר ישיר, לבין החיזוק שתעשו לסגל, בסדר? אוקיי. אז נכון, אתה לא טועה. לא, יכול להיות שאלונה אמרה, בוא נראה רגע מה קורה עם לבסקי, נעבור אותם, אז אני אנחית פה איזה... אבל מה יקרה במצב כזה? מה יקרה במצב כזה? אני באמת שואל, מה יקרה? יביאו בלם ברמה של פונק? אז אני לא אתמודד על אליפות, אז מה כל אז רגע, למה אנחנו מתכנסים? יש לי שאלה, הבלם הברזילאי שמכבי תל אביב החתימו, בסדר? לא קמרה כן. שהוא תותח לדעתי על, בסדר? אחי, הוא מהיר. הרי אני ראיתי לא, נתונים, הוא נראה מהיר הבלם הזה. היית לוקח אותו? כאילו זה אחי, הוא נראה מהיר, כן. זה בלם גנרי כזה שגם מכבי פתח תקווה אשדוד יכולה להנחית, אני לא... אחי, בלם, סליחה, כן, אני מתנצל אם מישהו ייפגע ממה שאני הולך עכשיו, להגיד, בלם, שחור, אתלט, מהיר, זה מה שאני רוצה. זה מה שאני רוצה, שלא יהיה טכני, שלא יהיה זה, שבלטקסה יניע הכדור, שרק יהיה בלם שירוץ ויפחיד חלוצים ויסגור, זה מה שאני רוצה. יש לי אליסון דו סנטוס למכור לך, אתה רוצה כזה? זה לא נכון, לא, אחי. אליסון דו סנטוס הוא, לא, אבל אליסון דו סנטוס הוא בא מקבוצה תחתית בליגת העל. אני לא... הוא גם מהיר ודורך על שחקנים, זה לא השחקן כן. עבדו. כן. זה מה שאני רוצה, זה לא הגיוני. זה לא הגיוני, ואותו דבר כנף, אחי, זה לא הגיוני שלקבוצה אין כנף מהיר, כאילו, מה, פאק איט, זה לא, מה קורה פה? מה קורה פה, אחי? יוג'ין אנסה, אני מתגעגע אליו עכשיו, הלוואי היה לי עכשיו יוג'ין אנסה, רק לאירופה הזה. עובדה שאנסה בליגה היה נגר, אבל באירופה תראה את המספרים שלו, כל משחק, יש לו לדעתי זה 5 שערים, 4 בישולים, אחי, במוקדמות, כאילו, בשנתיים. מה זה? זה לא הגיוני. איפה? וזה לא... רגע, וזה לא הגיוני שוונטורה זה הקשר האחורי שלי, זה הפליימקר, זה לא הגיוני שהוא פתאום יוצא קדימה, שעונה שלמה הוא לא יוצא קדימה, אבל היום ובמשחק קודם שינו, הוא מנהל את המשחק, הוא בועט לשער, הוא נכנס, וזה מראה על חוסר איכות בחלק הקדמי. וכמובן שינו, החלוץ לא נוגע בכדור שני משחקים, כמובן, החלוץ זר, לא קיים, לא זה, הוא גם יהיה אחד הפלופים של העונה לדעתי. מה, זלטנוביץ'? כן, לא נגע בכדור בכלל. היה לו איזה נגיחה שכאילו הוא נגח וזה, נו, עזוב אותך. דו ספרתי קל בליגה. בסדר. בסדר, אני מוכן להתערב עם מי שרוצה. טוב, מה הלאה? מה הלאה? בוא נמנה לך מה הלאה. קודם כל, הולכים לעוף נגד אייקה אתונה. לא יודע כמה נפסיד, זה לא משנה, אנחנו לא נעבור אותם. יש לך עכשיו, בדומה לחיפה שנה שעברה עם סבח, יש לך 3 שבועות עד שמתחילה הליגה, שאתה לא משחק. לא משחק, רק מתאמן. אתה יוצא מהאיזון של הכושר, של האימונים, של הקצב שצברת עד עכשיו. מה עם הזרים? שנה שעברה, בטווח זמן הזה, קורנו פתאום קיבל טלפון מצרפת, עזב לזה, סונגרן פתאום לא רצה להישאר, פתאום יש לזרים פתאום זמן לחשוב, זמן לקבל הצעות. מה אתה חושב, שלודו גורץ כזה לא ראתה את ונטורה היום ואמרה, וואלה, בא לי עליו? ההבדל בינינו, שאצלנו דניאל וקורנוד הלכו להפיץ את היהדות באירופה, אחי. זה אנשים שרוצים להפיץ את היהדות. בסדר, דקנגו יכול להפיץ משהו אחר, נראה לי, עם הסיפורים ששמעתי. עזוב אותך, נו, את ההצעות הם יקבלו, אחד צריך לצמצם את התוצאות, אם אני עושה 1 ועוד 1, אחד מהם לא יפתח את הליגה באדום, לא יפתח את הליגה. מה, אוקינגס או ונטורה? אחד מהם, כן, אחד מהם לא יפתח את זה, אני לא רוצה עכשיו להתחייב על זה וזה, כי בכל זאת זה... מי אתה חושב הכל מבין בדעת הרגע. השניים, אם כבר כאילו... ונטורה. ונטורה? דווקא ונטורה? אגב, עדיף חייתי שקינגס ילך מוונטורה, אבל בסדר. אני לא... זה כמו לבחור בין אמא ואבא, אני לא רוצה אפילו... לא. למה דווקא ונטורה, אגב? למה אתה חושב שדווקא הוא ילך? למה? כי ראו, מה לעשות, בקינגס עם כל הכבוד למספרים, עם כל הכבוד לזה, גם יש אליפות אפריקה, לא אמרו לשחרר אותו, ונטורה ראו אותו היום, זה משחק שכן מסתכלים עליו, אמרתי, נגיד לודו גורץ למשל, היא לא ראתה את המשחק הזה היום, נציג שלהם, סקאוט שלהם, לא ראה את המשחק הזה היום, מי יש להם שם? עוד איזה שואו אחד בטח. אולי עדיף לה שהוא לא היה נגד אתונה, כי שלא יראו אותו שם. כן, בדיוק, שהוא לא משחק אולי האדום הזה היה ביוון. לך טוב, לך תדע.
ישחק שם שי אליאס, פתאום סטופר כזה, ויעשה משחק טוב. אני באמת, ומה הלאה? אתה לא תתמודד על אליפות, הלך הדירוג, כל מה שאמרתי, ציינתי פה לפני איזה שלושה פרקים, לפני איזה חודש, קרה היום. הלך לך רגע, הדירוג, למה ש... הלך אין דירוג הכנסות. ברור. הלך דירוג ואין הכנסות, אני מבין. למה שלא תתנו את האליפות? אם הסגל, אם אף אחד משניהם לא הולך, אתה חושב שאתה הסגל מתמודד? לא יתחזק כמו שאנחנו צריכים, כי מה יגיע? לא יגיע הרי בלם בכיר ב-300-350 אלף יורו שכר, וזה יגיע עוד איזה פונק אחד, עוד איזה סתם אחד גם לא בשביל בטוח להביא. שתביאו 8 זרים בסוף, כאילו שיהיו לכם 8 זרים. לא, 6 גג. לא, אבל היום למה... מגיע אחד, יש מצב שהוא יושל. נדבר למה עליו שלא תכף. תביא בלם טוב ב-350? אני לא אומר שתצליח, אבל קינגס הגיע בשכר כזה. אין כסף. לא, תקשיב, ג'וני, קודם כל קינגס הגיע לפני שעפנו מאירופה, כי עברנו סיבוב אחד שנה שעברה, ונטורה הגיע רק בגלל הפציעות, והיה הזדמנות להביא, הציעו, סבבה, זה מה שנקרא, הם חיפשו אתונות ומצאו מלכה בלתי נגמר. אני באמת חושב שילכו על אופציות יותר זולות, ואין מצב, שישה זרים גג, אולי 7 עם החדש הזה שהגיע יישאר ולא יושל, לא יודע, יהיה פיזור פחות, רגע, אני אשאל אותך שאלה. פחות רחב. את מרסלן היית לוקח לבאר שבע? לא. אוקיי. מה יעזור לי מרסלן? הוא לא מהיר. הוא גם לא מהיר, כן. בלם מהיר. אני חושב שלליגה הוא למה? מהיר, בסדר. בלם תגיד מהיר. אני לי, אגיד לך בנוגע משהו לרכש כזה, החדש, בנדה הצעיר של... קודם כל, הוא אמור להישאר אצלכם או להיות מושאל בעונה הקרובה? אני לא יודע, אני מאמין שיראו באימונים וזה, אם הוא יראה משהו, הרי אין משחקים עכשיו, אין לו מתי להתבלט, אז כאילו, יש מצב שישילו אותו. הבנתי. טוב, באיזה עמדות אתה חושב שבאר שבע צריכה להתחזק חוץ מבלם, שאתה אמרת? בלם, כנף, אמרתי שמאל, אני בלם, מניח. בלם וכנף, אוקיי. וזהו, כאילו, ולהשאיר את הסגל הזה. אם יגיעו בלם וכנף טובים, הסגל הזה טוב לליגה, אם יישארו כן, השחקנים. ותגיד לי שנייה, רגע, קשר אחורי, ונטורה לא ישחק במשחק הראשון מול קטונה, מי אמור לפתוח קשר אחורי, כאילו? מי המחליף יאללה, בכלל בעמדה הזאת? שי אליאס. הוא לא נראה לי, באמת, נו. הוא לא באמת 6. הוא כן סוג של 6, אני יודע, אנחנו לא הולכים לתקוף שם הרבה, הוא צריך רק לגרזן, מה שנקרא, אני מניח שהוא ינסה לעשות את זה, הוא לא אבל יעשה אין את זה לכם טוב. 6 מחליף, כאילו, אני שואל כי היה לכם שחקן שלפחות כמחליף הוא שחקן טוב. דווקא 8 לא, מחליף גורדנה. אין לנו. גורדנה. למה, תבין, 8 מחליף יש לכם, יש לכם תגיד לי- קנן, יש לכם תליל פרץ, יש לכם... לא, עזוב, זה לא 8, נו, אליאל פרץ שיחק 8 משחק קודם, וראינו איזה משחק הוא נתן, עזוב, זה לא 8, זה 10. 8 זה להביא את, לא יודע מה, אחי, עזוב להביא, 8 זה להשאיר את גורדנה, מה זה השחרור היעיר הזה? מה זה השחרור היעיר הזה? מה זה השחרור היעיר הזה של ספר? 100,000 יורו לריינה, תגיד לי, היום הוא לא יכל להיכנס ולעשות משהו? רק לבעוט, אחי, לבעוט, לאיים, להגביה, משהו. מה זה הדבר הזה? למה? אני חייב שמישהו יסביר לי את השחרורים האלה. יש דברים שאני לא מצליח להבין, עם כל הכבוד. צריכים לעשות שם חשבון נפש, יש להם זמן, ברוך השם, יש להם הרבה שבועות עד שמתחילה הליגה להמתין ולחשוב עם עצמם. טוב, זהו, אני סיימתי. טוב, נעבור למכבי חיפה, ג'וני סער ארז, נעבור לדבר על מכבי חיפה, רכש משולש עשתה היום, מסיבת עיתונאים רשמית של פתיחת העונה, עם המאמן החדש דגו פלורס, ליאור רפאלו וראש מערך הסקאוטינג, במרכאות כפולות, ומנכ"ל המועדון איציק עובדיה. עשו מסיבת עיתונאים די איקונית, עם האנגלית המלוטשת של העיתונאים שם. אבל בואו נתחיל אולי קודם כל מהרכש. אתם רוצים להתחיל? בואו נתחיל קודם כל מהרכש. טריוונטה סטיוארט, קנג'י גורה, אני לא יודע איך לבטא אפילו את השם שלו. יאללה ביתה, איך אומרים את השם שלו בכלל? המגן הימני החדש. אלה שלושת ההחתמות הראשונות של מכבי, אלה שלושת ההחתמות של מכבי חיפה היום. טוב, בוא נתחיל קודם כל בהיכרות עם השחקנים האלה, ככה בקצרה למאזינים, למי שעוד לא שמע. קודם כל, אני אתחיל עם המגן. אני לא בטוח שאני מבטא את השם שלו נכון. יאללה ביטאי, איך אתה יודע את השם שלו? אתה יודע איך לבטא את השם שלו כמו שצריך? טוב, גם ארז לא יודע. טוב, אז קודם כל אני אגיד את הרשמים שלי לפחות ממנו, הכנתי סרטון עליו, אז מי שלא ראה מוזמן ללכת ולראות, זה נמצא ביוטיוב. טוב, ככה, קודם כל, אני חושב שזה... אני אתחיל מהסוף. אני מאוד מאוד מרוצה מהרכש הזה, זאת אומרת, אני חושב שהוא הולך להיות מגן ימני בינגו לליגה פה, ואני אגיד גם למה. קודם כל, אני חושב שהוא שחקן,
הוא שחקן מאוד אלגנטי, מי שיראה אותו הוא כזה קלאס. יש לו מלא חוכמת משחק, ורואים את זה, הוא כאילו, הוא קורא מהלכים קדימה, הוא יודע איפה לשים את הגוף, הוא ממש, כאילו, הוא חכם בצורה יוצא דופן. לאו דווקא, הוא גם, זאת אומרת, הוא גם פיזי, אבל הוא הרבה פעמים חוטף כדורים, לא בפראיות, אלא על ידי חוכמת משחק, בגלל הקריאת משחק שלו. הוא גם טכני מאוד, טוב מאוד עם הכדור, הוא יודע להתמודד טוב מול לחץ. דייגו פלורס דיבר במסיבת העיתונאים על הבילדאפ שהוא רוצה שמכבי חיפה תשחק, אז זה משהו שמכבי חיפה כן תוכל להשתמש בו במגן החדש הזה, כמובן עם קורנו בצד שמאל, זה שניים שיהיו מאוד חשובים לדבר הזה, כמובן עם השש שאני מקווה מאוד שיגיע. ההגנה שלו היא ברמה מאוד מאוד גבוהה, זאת אומרת, אם אני צריך לשים עכשיו להגיד האם הוא יותר קורנו, יותר סונגרן, הוא יותר סונגרן, הוא מגן יותר הגנתי, הוא פחות מגן התקפי. אז זה בנוגע למשחק שלו, הוא שחקן הגנה מאוד מאוד טוב, הוא יודע לתמוך התקפית, זה לא שהוא, אין לו שום תרומה התקפית, הוא כן יודע לתרום התקפית. הוא חושב לעומק, זה שחקן שלו, הוא לא שחקן שמפחד לתת כדורי עומק, או מסירות ארוכות מצד לצד, זה לא שחקן שייתן כל פעם את הפס אחורה לאחד הבלמים. הוא גם לוחץ טוב, הוא יודע מתי לתקוף את הכדור, זה חלק מהעניין הזה של האינטליגנטית משחק שלו, אני חושב שיש לו איי-קיו כדורגל באמת מדהים, בטח ביחס לרמה פה, בסוף גם צריך לבוא ולהגיד, זה מגן ימני שהיה כאילו מהטופ של הכדורגל הבלגי, עד עכשיו, כאילו עד לפני חודש, עדיין, אנטוורפן זו קבוצת צמרת בליגה הבלגית, עדיין קבוצת צמרת בליגה שם, קבוצת פלייאוף עליון, זו קבוצה שלקחה שם אליפות, שיחקה בצ'מפיונס ליג, גם הוא היה שם, שזה בעצם אומר שהוא מגיע עם ניסיון של מועדון גדול, גם זכייה בתארים, שלב בתים בליגת אלופות, ברזומה שלו זה מדהים. הוא גם שיחק כמגן שמאלי, אני לא אגיד בהרבה משחקים, אבל יצא לו יותר אני חושב שקרוב מעל 20 משחקים כמגן שמאלי לאורך הקריירה שלו, הוא היה שם די טוב, גם מביא משם כמה מספרים. עוד משהו שחשוב להגיד עליו, הוא נוטה לא לעשות שגיאות, הוא לא מהשחקנים שעושים טעויות, הוא טועה מעט מאוד. ואני חושב בכלל באופן כללי שאם ליאור רפאלוב ששיחק נגדו ודיבר על זה במסיבת עיתונאים, שרי ששיחק איתו ממש העונה הזאתי באנטוורפן, וסק גם יצא לו לשחק איתו אז באותה קבוצה, עם שלושתם חותמים עליו, אני חושב שאפשר עוד די ריגועים. אני מאוד אהבתי את ההחתמה הזאת, אם אין פה איזשהו, לא יודע, עניין רפואי, איזה משהו ככה שאנחנו לא יודעים עליו, כי כן קראנו שיש איזשהו משהו שהיסטוריית אכילס ככה שעולה ככה כאיזושהי עננה כזאת על העסקה הזאת, אז אני חושב שיכול להיות פה בינגו מצוין, אני מצדיע פה ליאור רפאלוב, כי זה 100% עסקה שלו ככל הנראה, שחקן שהוא מכיר, כדורגל בלגי, מגיע בגיל 26 גם צריך להגיד, זה לא איזה שחקן גמור שמגיע לפה לעשות עונת פרישה. ארז, מה אתה שמעת? מה אתה יודע לספר לנו פה על המגן החדש? אני אתחיל לפני המגן החדש, ואתה יודע, אנחנו כדורגל זה דבר פסיכי. אנחנו דיברנו פה לפני 3 שבועות, שבועיים, ששר באר שבע קנתה את חמודי, ואתה יודע, אנחנו היינו למטה, הוא היה למעלה, והנה חמודי מגיע, ויש עוד זרים, וונטורה וקנגאווה, ובצדק החמאתי להם שיש להם את האמצע הכי טוב בליגה. והיום זה נראה לפי שר שזהו, כאילו אין לו שחקנים, רועי לוי פח, יזרחי פח, אליאסי פח, אין התקפה, דן ביטון יש לו תנועה אחת, לופס גמור שנפצע היום, בלטקסה, כאילו לפני שווה, היום אנחנו פתאום מרגישים שעוד שחקן 2 אנחנו רצים פה לאליפות כבר. אז קודם כל זה מטורף בעיניי, באמת, כאילו העליות והירידות האלו של אנשים בכדורגל זה מדהים. זה לא משהו חדש, כן, אנחנו מבינים את זה. לגבי המגן, חוץ מבצע ביפרים, שזה פחות מעניין אותי, כאילו, לא אכפת לי מה המבצע, שמה מבצע, בסוף גם לא אכפת לי אם זה עלה 0 או עלה $1,000,000, לא מעניין אותי. אותי מעניין איזה שחקן הביאו לי, ושמע, אני לא ראיתי אחד, בכלל, שלושת השחקנים שחתמו היום, חלק כבר הכרנו, אני אגיד לך יותר מזה, חוץ ממיכאל אוחנה, כל שחקן שחתם בקיץ הזה במכבי חיפה, שדרג משנה שעברה, אולי שחקן אחד, המגן הזה הוא שחקן מה שנקרא במרכאות וורד קלאס לליגה שלנו, אוקיי? אולי חלוץ הוא פוטנציאל להיות וורד קלאס, ויש את ג'ורה שהוא
אתה יודע, אני מאמין שהוא יהיה סולידי, סולידי פלוס אפילו, וזה טוב. וספציפית למגן הזה, וואלה, תענוג, אחי, אני מאוד אוהב שחקנים חכמים, ובנוסף לזה גם מסתבר שהוא במהירות יחסית גבוהה, וכוח יחסית חזק בליגה שלנו. אה, ופתאום יש לנו רביעיית הגנה, וואלה, not too bad, מה שנקרא, לא רע בכלל. לא רע בכלל, שני מגנים ברמה מאוד טובה. שוער פוטנציאלי, אני לא אומר שלא, הוא עדיין שמה, אבל בלמים שאני יודע שאם הקבוצה תעבוד נכון, ותתאמן כמו שצריך, ותהיה מגובשת, ותהיה אה, מספיק חכמה בצורה שהיא משחקת, אז גם סק יכול להיות טוב, וגם גולדברג יכול לחזור לעצמו, ויסאביסט יכול וגם, לעשות התקדמות. כן. נכון, ייסד, ובוא נראה, עדיין לא יודע אם פדראו יישאר או לא, אני עם הזרים. אז בסך הכל אז הפאניקה שלכם הייתה קצת מוגזמת, זה הכל. לא רגע, פאניקה, רגע. אבל אתה מדבר, זה מה שאמרתי, חודש אחורה, היינו מינוס 4 שחקנים, אנחנו עכשיו פלוס 4 שחקנים. אבל מה, זה לא היה ברור שיביאו לא, שחקנים? הנשמה, אני מקבל פחי זבל כבר שנתיים, על מה אתה מדבר? תגיד לי. רגע. אבל אני מכיר את עצמי שלפני שנה אומר בדיוק אותם דברים, ולאט לאט אתה מבין שכנראה הכעס והאנרגיות השליליות יורדות עם הזמן, ואתה רואה את המהלכים הנכונים שעושים, ויש מצב שהכל טוב, כאילו, לא נכון, עכשיו, אבל אני לא אומר רגע, אבל שמצב עדיין אני שתלכו עם גוני, עדיין אני עם גוני, עדיין אני עם גוני, אז אני רוצה קצת גם לצנן. אבל אם מכבי חיפה, אני מאמין, שוב, בכדורגל גם צריך יותר מזל בשכל, הנה, מכבי תל אביב, במקרה, בתקופת יצחקי, השחקן הזה היה בשיאו, ופתאום הוא שחקן בירידה על הקרמרה הזה, והיא רוצה להיפטר ממנו הקבוצה שלו, ואיזה קטע, אפשר להביא שחקן כזה שלפני שנתיים היית יכול לחלום עליו, פתאום בשקל וחצי, ודברים מסתדרים, אז גם למכבי חיפה פתאום יכול להיות שהיא תביא 6 זר, ואיזה קטע, פרץ ורוש מביאה גבי קניקובסקי. את קניקובסקי, מביאה לה עוד איזה 8, אם היא עולה לליגת האלוף, אם היא נושרת לאירופית או משהו כזה, ועופ, הם רוצים להיפטר מאבו פאני, יהיה לו מספיק אולי הצעות, ויאללה, פתאום אני עם 6 עם אבו פאני עוד חודש מהיום, ואז אני בא ואני אומר לך, הנה, אני רץ לאליפות, אתה לא יכול לעצור אותי, אתה לא תעצור אותי אם אני עם פאני ועם קשר 6, שהוא בינגו, כן? אתה לא תעצור אותי. אתה מדבר איתי פה על קבוצה מושלמת כבר, עם יפה. כל העמדות אז, שהבאת. יפה, לא. אז אני לא חושב, לפעמים דברים קורים לא ממחשבה תחילה, לפעמים, אני לא אירועים אומר שהם לא עובדים שמתגלגלים, קשה. הזדמנויות שנפתחות. בדיוק, אז אני לא יודע, ויכול להיות שעוד חודש אני אשאר עם גוני נאור, אתה מבין? זה יכול להיות לפה או לפה. אבל לפחות עכשיו אני בעמדה שאני יודע שהיה לי מלא חורים במסננת הזאת שהיה פה שנה שעברה בסוף הזה, לאט לאט סגרתי פה וסגרתי שם, אחלה מלמד, אחלה דין דוד, אני מת עליהם, סליחה, אני מת על דין, אבל אני חושב שמכבי חיפה הייתה צריכה גם את האוויר החדש, ליאור רפאלוב דיבר על זה, רעננו את החדר הלבשה. מכבי חיפה הייתה צריכה את זה, הייתה צריכה את האוויר הזה. אבל שוב, אני אסיים פה רק, עוד חודש יכול להיות שנהיה עם קבוצת תותחית, גם עוד חודש יכול להיות שנשאר עם גוני מינוס סבא. אז אתה יודע, זה יכול להיות לפה או לפה, זה הכל. כן, זה יכול לשנות את התמונה. מה שאני מבסוט, עד עכשיו לא הרגשתי שבמועדון מבינים שיש בעיות. וזו התחושה שאני קיבלתי, שהמועדון לא מבין את זה. עכשיו, אין לי מושג אם ירמקוב זה קיוף האוקראיני, או לא, אבל לפחות בעמדות הגנה, החלפנו 4 שחקנים, סדר גודל, 2 מגנים, שוער ואולי בלם, אני לא יודע איך שונגו יחזור, או ייסע תקבל את הבכורה, יהיה הבלם המוביל הישראלי, באמת אין לי מושג איך זה יקרה, אז עמדה שהיינו בה פח אשפה, לפחות הבינו שצריך לעשות בה שידוד מערכות. בסדר? דווקא בעמדה שהיינו בה, בהתקפה שנתנו אינסוף גולים, שם לא הייתי בטוח שצריך לרענן את הכל, ונראה שעשו שם פרישמיש על הכל, אבל מה שהביאו, אחד נראה פוטנציאל מדהים, ואחד אני יודע שהוא בשיא, הוא חלוץ בעיניי יותר טוב מדין, שיהיה הרבה ויכוחים על זה עם אנשים, השאלה אם הוא יכול לחזור להיות בשיא אחרי 2 בינוניות. בסדר, אז אין לי בעיה. השאלה הכי גדולה זה הכנפיים, אין לי מושג מה הולך לקבל מהם. לא מקנג'י, לא מחזיזה שפרש שאולי הוא יחזור, לא מאיסוף, בסדר, שהדעות עליו לרוב הן שליליות, ולא מסברין האפאתי שאולי החליט שהוא גם רוצה להיות שחקן ולא רק להיות אפאתי. אז בכנפיים אני באמת בסימן שאלה אדיר, אין לי מושג, ובאמצע אני חושב שאנחנו בבור. גם אם יביאו 6, ואפשר עוד שנדבר, אם נביא 6, איך נעשה את זה, בסדר? כי זרים כרגע אין לנו, אז זה או שעקרונות מגלה את היהדות, או שמקפיאים איזה פדרה או משהו כזה. עדיין יש לי שם כאילו את אלי שהוא בצלילה נוראית כבר 1.5 שנה. אני הולך להגיד משהו מאוד רע על אלי בעיניי, אבל אלי הוא לא שחקן שנותן מספרים.
עכשיו, אם הוא בשיאו והוא חוטף, הוא שולט באמצע, שווה לשים אותו גם בלי המספרים. אבל אם הוא לא בשיאו, אז הוא כאילו כמו קולמה, שלא נתן כלום, אבל הוא היה סוגר את האמצע. אבל אם הוא לא עושה את זה, אז אין לו כל כך מקום בהרכב, ושש אני לא אוהב אותו. אני לא אוהב את העמדה שלו בתור שש. ג'וני, אחי, הוא שחקן, עלי מוחמד, אני אישית מאוד אוהב אותו, אני חושב שגם בתור, אתה יודע, במעמד שלו כרגע, שהוא לא נחשב זר, זה no brainer, אתה משאיר אותו פה עד... לא אמרתי, לא רגע, שנייה, אני אשלים. אני משאיר אותו פה כמה שהוא רוצה, אני לא מדבר עליך ספציפית, אני כן שומע אנשים שאומרים, עלי מוחמד כבר לא שווה מכבי חיפה וכולי, אתה יודע, אני מתייחס לזה באופן כללי, ואני חושב שעלי מוחמד, אחד הדברים הכי, איך אני אגיד את זה, הכי די בולטים אצלו, זה שהוא שחקן שניזון ממה שקורה סביבו, שחקנים שנמצאים לידו, האווירה בחדר הלבשה, קבוצה בריאה או חולה, רגע, שנייה, ג'וני, בבית"ר ירושלים ראינו אותו עונה אחת, נראה מצוין, ראינו אותו בעונה השנייה, נראה פחות טוב, וגם במכבי חיפה ראינו אותו עם קישור טוב, הוא נראה פצצה, וכשהקבוצה הזאת נראתה איך שנראתה בשנתיים האחרונות, בלי 6, לא היה לה 6, אחי, לא היה לה 6, שואו זה לא 6, מבחינתי הוא לא שחקן למכבי חיפה, אז מכבי חיפה שיחקה בעצם עם ג'אבר, שהוא, אתה יודע, חצי 6, חצי 8, משהו איפשהו באמצע, ועם עלי מוחמד, שעלי מוחמד שיחק גם השנה את התפקיד 6 במקום 8, אז אני חושב שעם 6 תותח לידו, עלי מוחמד יכול להיראות בדיוק כמו שנראה לפני שנתיים. אני עדיין מאמין בזה. הוא לא... הוא בסך הכל בן 28. אני רוצה להתחבר בנקודה, זה בדיוק מה שבאתי להגיד. עם נטע ופני, הוא פרח לידו. עם דן גלאזר בנתניה, הוא פרח. הוא צריך עוד מישהו שיעזור לו, הוא לא שחקן שיוביל את הקישור, הוא לא ונטורה שיעניק את הקישור, הוא לא ונטורה. הוא צריך עוד שחקן ברמה גבוהה לידו, ואז יוצאים לו את הדברים הטובים. הוא בא וסוגר את כל החורים שצריך לסגור, והוא באמת אדיר. אז אני מאוד מקווה שאם מביא 6, זה יסחוף את אלי חזרה למעלה. אבל אלי הוא לא יכול להיות הקשר הכי טוב שלנו באמצע, כי זה פשוט לא עובד. זו התחושה, אוקיי? זה 100%. נשארנו עם אזולאי. אני לא, אתה יודע, לא הייתי אומר שחרר אותו, אבל אני לא יודע מה נקבל ממנו. בסדר? נשארנו עם גוני. זה באמת כאילו, אני לא יודע, אולי מאמן רוצה לתת פור על הליגה, אני לא יודע מה התוכנית שלו פה בסיפור הזה עם גוני. בסדר? אני לא יודע מה הוא רואה שאנחנו פספסנו. ויש קאסה, שיכול להיות שהוא כישרון ענק, אבל אם תיקחו שנתיים האחרונות, בקבוצות בוגרים, יש לו מה? 300 דקות? 400 דקות בשנתיים? זה לא המון. יכול להיות שהוא כישרון על, אבל אני לא יודע אם הוא השחקן, אתה יודע, אם הוא הקשר השלישי רביעי באמצע, בסדר. אני לא חושב שיכול להיות הטופ 2 הראשונים. זה כמו שכשג'אבר נכנס, אז היה לך נטע, פני, עלי, וג'אבר היה 4, ומאור לוי היה 5. זה בסדר, לקח לג'אבר 2 עונות. אתה מעדיף לו, עדיף לו לבוא מלמטה. אני אומר, אז נתת לג'אבר 2 עונות, ואז הוא הפך להיות כאילו הערכת 2. אז אני לא בטוח שקאסה יכול להיות ה-1-2 עדיין. אני כן רוצה שיראו את דקות, אבל כאילו חייבים לדעתי להביא מישהו, אני לא רוצה להגיד כוכב, להביא מישהו שהוא בטון לעמדה הזאת, בסדר? עכשיו, אני לא יודע איך נעשה את זה שיש לנו 8 זרים, זה לא שיש איזה ישראלי על המדף שאפשר להביא, רק אל תגידו לי קרצב או משהו כזה, כי לא עליו הייתי בונה את הקבוצה, בסדר? אם קרצב היה מגיע בתור 3, השלישי באמצע אז סבבה, כן? אבל זה לא נראה לי זה. אז אני לא יודע איך הולכים לרבע את המעגל הזה, אבל אני כן, המגן הימני עשה לרושם, כאילו, הפוטנציאל החסמה פנטסטי, זה לא הרגיש לי איזה שטות, החלוץ סטיוארט נראה כאילו פוטנציאל, חבל, יכול להיות שהוא יהיה כישלון ונבוא לפרק ונגיד מה אמרנו, אבל הוא נראה פסיכו כאילו, קנג'י, בסדר, הוא ישראלי, אז סבבה, תביא אותו מבחינתי, לא כאילו, מקסימום ניפול זה ישראלי, זה לא טרגדיה בעיניי, כאילו, ואני לא יודע מה נקבל, ראיתי אותו כולה רבע שעה במחנה אימון, וראיתי שהוא שולט בכדור מדהים, ואני לא יודע מה הוא יודע לעשות חוץ מזה. אז אני מאוד מודאג מהכנפיים ובאמצע מה יקרה. כי בכנפיים אני לא יודע מה אני אקבל. אני מצטרף אליך, מן הסתם היום כולנו קצת קיבלנו איזשהו זריקת אופטימיות אחרי הרכש המשולש שהיה היום, למרות שגורה תכלס ידענו עליו מזמן. זה לא רק הרכש, אחי, זה גם מה הם אמרו במסיבת. לא, עזוב, אני בכלל לא מתייחס למסיבת עיתונאים, אני פשוט אומר, הרמה של השחקנים שהביאו, זה מה שלי לפחות גרם להיות יותר אופטימי, כי אני רואה אתה יודע, הם לא רק מביאים שחקנים, גם מביאים שחקנים של, אתה יודע, אנחנו בסוף לא יודעים מה נקבל בפועל, אבל אלה שחקנים שלדעתי לפחות יהיו פה שחקנים מצוינים. אני חושב שהבאנו 4 זרים. פרופילים טובים. כן, הבאנו 4 זרים, יובנוביץ', לא יודע, אפשר להגיד יובנוביץ' וקורנו הכרנו וזה, זה לא משנה, בסוף זה שחקנים חדשים שמגיעים לפה ולא היו פה בעונה שעברה, והם הולכים לשדרג את הקבוצה הזאת. וזה מה שגורם לי להיות יותר אופטימי, ואני אומר פה בצורה חד משמעית שאני חושב שעם קשר 6 ועם כנף ימין במקום סברינה, מכבי חיפה יכולה להיות קבוצה על אליפות, כאילו היא יכולה לגמרי להיות שם, אני לא יודע אם היא תיקח, אבל היא תהיה במאבק אליפות בוודאות. וזה אלה שני צעדים שאני מאוד מקווה שמכבי חיפה תעשה. לגבי 6, אני כן חושב שיהיה פה קשר 6.
לגבי כנף ימין, אני לא יודע, אני באמת לא יודע. וזה לא משהו נראה לי שמדאיג אותי, כי לא נראה לי קבוצות אלופות בדרך כלל צריכות כנפיים, אתה יודע, גם דל ביטון בעונה האחרונה בהפועל באר שבע למשל, אני יודע שהפועל באר שבע לא לקחה אליפות, אבל היא הייתה עדיין עם אחוז ההצלחה הכי גבוה, ובהפועל באר שבע קיבלה מדן ביטון מספרים טובים מאוד. וזה משהו שאני לא חושב שסברינה למשל יכול לתת לנו בעונה הבאה, כאילו 10 ו-8, או כמה דן ביטון נתן, זה קרוב ל-20 גולים. התחושה שלי סברינה, חוץ מזה שהוא אפאתי סטייל אוזיל, שזה מטריף אותי, אם הוא יהיה עוד שחקן ולא יהיה השחקן שצריך להוביל את הקבוצה, הוא ייתן, לדעתי, מספרים מאוד יפים. בסדר? אי אפשר לבנות עליו שיהיה אצילי וינהיג את הקבוצה, והוא בא לקבוצה, שנה שעברה הייתה לו מאומנת, אני לא רוצה להתווכח עם זה, הייתה פשוט לא מאומנת, זה היה אוסף של, היה בלגן אטומי, ושום דבר לא התחבר, ופשוט לא היה לו שקט. אני חושב שאם כאילו דברים לא יהיו רק עליו, לא הוא יצטרך להוביל, אני לא יודע, אני חושב שתקבל בו מספרים סולדים כאלה. פתאום הוא, כמו שדוידה שחשבתי שלא יהיה כזה כוכב, נותן מספרים, כי הקבוצה לא הייתה עליו, הוא לא היה צריך להוביל אותה, היה גבי, הדור פרץ, הזהבי, הפדצ'י, ואז הוא בא ונתן את שלו. אז אני לא בטוח שלא נראה ממנו דברים, כאילו, כישרון יש לו ברגליים, אף אחד לא יגיד לי שלא, בסדר? אבל אתה דופק כזה גול בבלומפילד, הוא כזה איש אפאתי, זה מטריף אותך, אתה לא יכול להתחבר לשחקנים כאלה. רגע, הנקודה האחרונה שלא דיברנו, אני מאוד מפחד שדיה הולך. זה מרגיש לי שהכל מתכנס לשם רק שידעו. אני דווקא חולק עליך, אני חושב שמכבי חיפה גם מראה בתקופה האחרונה שהיא כן רוצה להשקיע, זאת אומרת, אתה יודע, הייתה תחושה של הרבה אוהדים ינקלה רוצה ללכת, הוא כבר לא משקיע, הוא כועס על הקהל, הוא רוצה, אתה יודע, למזער נזקים ולמכור את הקבוצה. זה לא נראה ככה. הוא מביא פה שחקנים בחוזים ארוכים, הוא שילם על סטיוארט 1.5 מיליון יורו, שילם על קורנו 800,000 יורו, אני חושב שיכול להיות שהוא גם משלם על עוד שחקנים, סכומי העברה, השחקנים הבאים שיבואו, ואני לא חושב שהוא ייתן לכל הפרויקט הזה שעכשיו משקיע בו הרבה כסף, להינזק באופן כזה חזק מקצועית עם סבא על העניין הזה של המס. אני לא חושב. אני חושב שהוא ינסה לפתור שם את הסיפור הזה, והוא לא ייתן לכל זה, אתה יודע, לרדת לטמיון, כי הוא יודע בדיוק מה המשמעות של אם סבא הולך. מכבי חיפה נחלשת משמעותית, אני לא צריך לספר פה לאף אחד, זה ישראלי בטופ, בטיר 1 של הליגה. אולי ישראלי אפילו הכי טוב בליגה. אז אני חולק עליך פה, אני חושב שהוא ימשיך בסופו של דבר, אולי לא, אני לא יודע, אין לי מושג, זה הפחד שלי, אין מה לחלוק, לא, 100%, אין בעיה, ברור, אנחנו כולנו פה חוששים, הכל יכול להיות, אתה יודע, אנחנו פה עכשיו, אני חושב באיזשהו יום, אתה יודע, עם פרץ אופטימיות, ובחר זה, אתה יודע, הכל פה מעניין דיפרסיה, אנחנו יום ככה, יום ככה. והדבר השני שאני אופטימי בו מאוד, בסדר, אני רגע זולג, זה שהאלופה כרגע לא השתדרגה לעומת עונה שעברה. אמנם היום לדעתי יש לה בלם יותר טוב מכל הבלמים שלו לשנה שעברה, אבל גבי, אני מאוד מקווה שילך להפיץ יהדות בהונגריה, בבולגריה, בהולנד, whatever, זה עיבוד אדיר, אין שחקן כזה, אם הם לא ישלמו את הכסף, זה יהיה טעות כמו שעשינו עם פאני לדעתי, אני לא מבין אותם. הם איבדו את זהבי, שעזוב את הגולים, הוא היה מנהיג בחדר הלבשה, זה סופר קריטי למועדון שהולך ולוקח תארים, זה לדעתי מאוד מאוד כואב, ואני לא בטוח שהסיפור של רביבו, פטאצ'י נסגר, כאילו, מרגיש לי שהיריבה שהיא אמורה להיות המובילה לאליפות, היא עוד לא התחזקה, בסדר? וגם הם כרגע עם 8 זרים, אז אולי הם שחררו את זה, אבל כאילו פתאום, היום גם אמרתי לעצמי, רגע, גם הם סגרו רגע מכסת זרים, וחוץ מהבלם התותח שאני באמת מחזיק לא, סטויץ' לא יישאר, אדו לא יישאר. בסדר, חכה, יכול להיות, אני לא לדעתי יודע. גם פטאצ'י לא יישאר, אבל... אני לא יודע, אם הם באמת רוצים 8 או 10 מיליון, אז אני לא יודע להגיד לכם אם הוא יישאר או לא. אבל כאילו, הזריקת עידוד היא, אתה יודע, אם באותו יום בינתיים מכבי תל אביב היו מנחיתים פה, סתם אני אומר, שר, אל תקבל התקף לב. אתה שומע שהם שמו 5 מיליון יורו לבאר שבע לקחת את קינגס, הייתי אומר לעצמי, רגע, מה קורה פה? בסדר? אז העידוד בא מזה שאני אומר, יש לי כנפיים שזה סימן שאלה, אולי אני אקבל מהם משהו, ואמצע שאני חייב להביא. בסדר? אבל פתאום אני אומר לעצמי, התחילו לסגור עמדות, ויש עמדות של, אני גם לא יודע מה המגן אם אני ייתן, אבל אני אומר לעצמי, יכול להיות שיש פה משהו לרוץ איתו, בסדר? ופתאום מתחילים לדבר, אגב, אני לא יודע אם כל הדיבורים על פאני זה אמת, אני לא יודע אם כולם, הוא באמת רוצה לעבור, אבל יותר מדי הרע סביבו, נכון? כאילו, אני הייתי בטוח שהוא יתקדם לקבוצה אחרת כבר. כן, לגבי פאני, אחי, אני חושב, האמת אמרתי את זה גם לארז עוד לפני איזה חודשיים, בסוף העונה, במאי, שאני חושב שמכבי חיפה יכולה להביא את אבו פאני, זה לא כזה מופרך, כאילו, אני לא רואה את אבו פאני, באופן כללי ממשיך עונה שלישית בפרנצוורוש, כי הוא הגיע לשם לא כאיזה מקום להיות בו עכשיו כמה שנים, כאיזה בית באירופה. הוא רוצה להיות שם כקרש מקפצה למקום יותר טוב, לקבל חוזה יותר טוב, או להתקדם מקצועית לליגה יותר טובה. אבל כשהוא רואה שכנראה הדברים האלה לא קורים, אנחנו עוד לא יודעים, אתה יודע, הוא יכול לקבל מחר בבוקר הצעה
מאיזה קבוצה, אפילו בבולגריה, עם מיליון יורו לעונה, סתם אני אומר. אז יכול שהוא פתאום ילך על זה, או בדובאי, או MLS, אני לא יודע. אבל אם הוא לא מקבל הצעה גדולה כזאת, או מתקדם לליגה בחירה באירופה, כאילו ליגה באמת שמבחינתו זה קידום מקצועי באירופה, אז אני לגמרי רואה אותו במכבי חיפה, זה לא מופרך בעיניי, אני לגמרי רואה את זה קורה. עכשיו, אני חושב שהוא גם... יש פה דמי העברה יקרים, אחי. כן, אני גם חשבתי שהוא לא יישאר באופן כללי, אבל אתה יודע, עכשיו אנחנו גם רואים את הדיווח שיצא היום לפחות, שאגב, כל הכתבים של מכבי תל אביב ישרו קו לגבי זה, שקניקובסקי מתקרב לפרנס ורוש, אז כאילו זה סוג של פלומבה כזה שאבו פאני לא יישאר בפרנס ורוש, אם זה קורה באמת. אז אני חושב שאם הוא רוצה, ואנחנו שומעים מכמה גורמים שהוא רוצה לחזור למכבי חיפה, ואם מכבי חיפה תרצה כמובן בזה מהצד שלה, אני בטוח שכולם רוצים. אני לא רואה סיבה שזה לא יקרה, אלא אם כן, שוב, תגיע הצעה מאוד גבוהה, אבל... מה זה לא יקרה? הם רוצים 2 מיליון יורו עליו, אחי. נכון, אבל השחקן יכול ללחוץ מהצד שלו, אתה יודע, לעשות שם את הסבוטאז' שלו, כמו ששחקנים עושים כשהם לא רוצים להישאר במקומות מסוימים. ואתה יודע, שחקן שלו רוצה להישאר במקומות מסוימים, אז המחיר שלו אוטומטית, אחי, הוא מתחיל ב2, הוא כבר הופך להיות פתאום 1.5 מיליון, וזה הופך להיות פתאום ליותר ריאלי. פאני אחד שלא יושב בספסל, הוא לא ייתן להם להישאר שם לשבת בספסל, הוא ישגע להם את החיים אם ייתנו לו לשבת בספסל. נכון. וזה... עכשיו, אני אגיד כמה... הם עשו אליפות שנה שעברה? כן. כן, הם לוקחים אליפות, אחי, זה ליגה כדורסל, זה מכבי תל אביב שנות ה-90. לא, והם עושים צ'מפיון מובטח, או שהם צריכים לעבור כמה סיבובים? לא, מוקדמות. לא, צריכים לעבור. הם כמעט ולא עולים. לא, יכול להיות שהוא יישאר לראות איך זה... יכול להיות, הכל. אבל בגלל זה אני אומר, בגלל שאנחנו... זה מלכודת דבש כזאת, כי אתה מחכה לפאני, מרגיש שהוא מתקרב, אבל אני אגיד לך שני דברים. גם אם פאני בא, קשר שצריך ללחוד פה, אנחנו ראינו איך זה נראה אצל ברק בכר שפאני היה צריך להיות 6. אם לא את ה-all-in הזה, זה לא היה כדורגל. אני אזכיר לכולם, זה לא היה כדורגל. זה שפאני תותח כדורגל, זה לא אומר שהוא 6, אני מסכים איתך. להפך, זה גם יעשה את פאני יותר טוב. תשים לאחוריו איזה נטע או איזה ונטורה, אתה יודע, בסגנון הזה. זה יעשה את פאני הרבה יותר טוב ב8. פי כמה יותר טוב ממשהו, והוא לא צריך לעשות את העבודה הזאת של ה6, כי מה שאתה עושה פה, אתה תתפתה לשים את פאני 6, ואתה מאבד אותו. כאילו, הוא יהיה טוב, אבל הוא לא יהיה מה שהוא יכול להיות באמת. פאני גם יכול לתת תרומה מאוד טובה בהתקפה. נכון, הוא יראה את זה פרנס ורוש. אז אני מוכן לסיים את החלון הזה עם פאני, כן, זה לא איזה... זה שאני יודע שנטע לביא חתום לינואר, חתום, לא אולי, חתום. זה אני מוכן לקבל. זה אני מוכן לשרוד עד ינואר. אני אגיד לך, לגבי זה, אחי, קודם כל, ברור שאני חותם על אבו פאני חוזר ונטע בינואר, אבל מכבי חיפה, אפילו עם לחצי עונה, אפילו לעונה אחת, חוזה קטן, היא חייבת 6, אחי, נורמלי. אי אפשר להיות עם גוני נאור 6, כי אם אתה מחכה לינואר לנטע לביא, העונה שלך כבר לא תהיה רלוונטית. אתה לא תהיה שם פשוט. לא, אבל אני חושב זה כמו לזרוק עונה לפח, אחי. והשקעת פה מלא כסף. אני מבין מה אתה אומר. ואני אגיד לך, בוא נקווה שליאור יצליח להביא את איזה איברהים בא כזה, אחי, איזה בלגי כזה, ארוך רגליים שחור, לקשר 6 עם איברהים בא, וואו. כולם פה על אפליה מתקנת היום, יפה, גם אתה. הוא משחק רק, אבל הוא חייב להיות מחומצן. אין בעיה, שיהיה מה שהוא רוצה, אחי. תגיד, סער, אתה נגיד רואה מהצד, אנחנו שבויים בקונספט, חוששים, אוהבים. אתה חושב עזוב רגע את הפחד הקמאי והעמה, בסדר? בסדר? אוקיי. איך אתה רואה, נגיד, עכשיו היית צריך להמר, בלי שראית אף דקה של אף משחק, בסדר? אתה לא יודע איך הזרים שלנו שווים, אין לך מושג מה הם, בסדר? אוקיי. אם היית לעשות דירוג עוצמה של הקבוצות, איך היית מדרג אותם בליגה? אני חושב שעדיין, כשלא ראינו, כמו שאמרת, אז עדיין אני שם את שני הראשונות של העונה הקודמת במקום הראשון והשני, ואת חיפה כרגע מקום שלישי. אני חושב שהזרים, החלוץ והמגן הימני, בפרופיל טוב. המגן הוא קצת, יש שם חשד לפציעות, צריך לראות את זה מתכנס, אבל יש שם ניסיון, יש שם פרופיל טוב, יש שם קשר עם אנשים שהוא מכיר, סק, רפאלו, כל מיני כאלה. אני חושב שעוד פעם, אמרתי את זה מקודם, אני חושב שהפאניקה שלכם בדיעבד הייתה קצת מוגזמת. אני צריך לראות עוד פעם, השאלה הכי גדולה, לא יודע אם דיברתם על זה, קצת עשיתי כמה דברים, השאלה הכי גדולה זה המאמן. המאמן הזה לא באמת אימן עד עכשיו, הוא לא באמת יודע מה זה מכבי חיפה, ויש לכם פתיחה מאוד קשה לליגה, שלא יודע כמה ימי חסד יהיו לו. אז זה סימן שאלה מאוד גדול שצריך לראות אותו. מבחינת הסגל,
אתה צודק, שר, אני רק אגיד יודע. משפט, אני רק אקטע אותך למשפט ממש, כי ברגע שיהיה פה סגל, אם יהיה פה סגל טוב, הפוקוס עובר למאמן, אחי, וזה הרבה יותר מלחיץ עבורו. זה גם נכון. זה גם נכון. דבר אחד אני דואג על המאמן הזה, הניהול משחק שלו, כי כדורגל, כנראה שהוא יודע ממש טוב לנתח דברים, הוא יודע טוב, רואים שהוא איש עבודה, השאלה, איך הוא עומד תחת לחץ, איך הוא מה שנקרא ניהול קרב, אחי, יש נוהל קרב, ניהול קרב, נראה לי בנוהל קרב הוא ממש טוב, ניהול קרב נצטרך לראות, נצטרך להבין, קח לו זמן. לדעתי הכל יקום ויפול עליו, אם הוא יצליח לעשות אירופה, יהיה המון שקט סביבו. כן. יהיה לו זמן. שוב, אם השאלה, הוא אבל רגע, יודח אבל באירופה השאלה... שר, כמו שאמרת, מיד הוא על הגריל. אם אתה לא, תזדהן עם שאלה- הגרלות שאלה חרא, מי? כמו שאני, אז בדיוק. הזדהנתי, אז לא, מה אבל לעשות? אם אני מודח מול הטורפידו ז'ודינו... אתה לא תודח מול הטורפה, אחי, זה קבוצה ברמה של ליגה לאומית. לא, די. נגמרו הימים שלא היה פה ראיתי אימון, שנה שעברה. נגמרו הימים, יש ראיתי מאמן עכשיו. איזה כיף. אתה לא יודע עדיין, ליצן, אתה עדיין לא יודע את זה. נגמרו. לא, יש הימים שלא מאמן היה פה מינימלי אימון. שמתכונן למשחקים, אחי. וואו. כן, אחי, סבא, אחי. אתה רואה, לא התכוננו, אחי. לא התכוננו. אגב, סליחה שאני... מה ההדחה יותר מבישה, לדעתכם? סבח או היום? סבא. סבח, ברור, מה? ברור, אחי. אני לא level. מסכים איתכם, אני בכלל לא מסכים איתכם, אני מאוד למה? מצטער. הקבוצה אחי, היום לבסקי היא לא... סופיה, אחי. היא קבוצה אמצע מרכז טבלה בליגה הישראלית, כן, כן? לגמרי. לא, אחי, לבסקי סופיה, עזוב רגע, זה לא אומר בדויק שזה כמו מכבי חיפה או מכבי תל אביב, ברמה, אבל... זה בערך מבחינת- בית"ר ירושלים. לא בסדר. נכון, מבחינת טרנספר מרקט, השווי שחקנים שלה הוא מהלחם, אחי. סבא, אחי, השווי שחקנים שלה ביחד הכל אנחנו- היה 4 מיליון, 6 מיליון. אנחנו הודחנו לשעריים שנה שעברה, אחי, אתה לא מבין? לא, אתה ידעת שקודם כל קצת מזלזלים בזה, יש להם שחקני כנף כשאני הייתי מת שיהיו לי היום בהרכב, כן? לסבח, אוקיי? אבל אני חושב ש... אתה מגזים, אחי, אתה מאוד מגזים. אחי, זה קבוצה אתה צריך לראות את הקבוצה. עשיתי לה XG 8, אחי. תגיד לי, XG למה 8. אין בקבוצה מקום 8 בישראל, מקום 8-9 בישראל, שחקן בחלק הקדמי שהיית לוקח אליך לקבוצה? ברור ברור. שכן. מה, החלוץ שלי שיחק בקבוצה מקום 6 בישראל, לא, ואמרו לי, בסדר. סיפרו גם לי פה שלא יודע דיירה, מה. עזוב, הנה, גם דיירה מהפועל חיפה הייתי לוקח אותו. הלוואי, כן, הלוואי עליהם דיירה. הלוואי. נכון. לא, אבל זה לא משהו מצליח שאני להבין לא איך יודע אתה איך אומר. הפועל באר שבע לא עושה את זה, אבל כן. אבל לא מצליח כי להבין... הפועל תל אביב אבל חרמנים. לא מצליח להבין על סמך מה אתה אומר שההפסד שלכם יותר כאילו, למה? מה הטיעון אפילו? לטווח הארוך, האפקט יהיה הרבה יותר זה חריף. אני מה עוד- אתה זה- אומר? מה אתה אני אומר? אומר לך, מה... אחי, זה הרס לי את העונה, על מה אתה מדבר? בסדר, אני אומר לך שלי זה יהרוס את העונות, לא את העונה. את העונות? כן, לא, זה רק אם כן. איזה קינגס או ונטורה נמכר עכשיו. אבל הסיבה זה מה היחידה. שיקרה, שיהיה. זה מה שיהיה. לא, אני פה זה מסכים כאילו- עם שר, כי אצלם באמת האפקט להביא שחקנים כמו ונטורה וקנגווה, הם לא יצליחו להביא כנראה אחרי שהם ילכו, והסיכוי שאחד מהם לפחות ילך אחרי הדחה שתקרה כנראה, אולי קטונה הוא סיכוי די גבוה. הם לא יצליחו להביא מישהו ברמה הזאת. מכבי חיפה כן יכולה להביא משהו שאולי מתקרב בסכומים, עם סקאוטינג טוב, היא כן יכולה, יש לה את המשאבים. הפועל באר שבע תראה, זה מזל אחי, שפעם ב10 למכבי שנים להביא חיפה שחקנים כאלה. תמיד יהיה את הכסף להביא ניסיון לשחקן. אתה מבין מה אני מתכוון? אתה יכול להביא שחקן, אתה יכול ליפול איתו, נגיד נאואל למשל. זה לא שחקן, כן? נכון, כאילו נכון. לא, ברמה של זה. אני לא אבל בטוח, אבל... אתה עושה את הניסיון, אתה שם את הג'יטונים על מישהו. נכון, לנו אתה גם רואה לא את יהיה את היכולת לעשות את הרעב זה. של אלונה, כשמצליחים וכשלא מצליחים. עם ההדחה באירופה, אני חושב נכון, כן, נכון. התוכניות שלה השתנו. רגע, חד זה משמעית. זה אני לא מתווכח, אני רק אומר, אבל כל הקבוצות פה מצליחות להביא זרים ב-22 שקל, וכמעט כל קבוצה פוגעת לפחות באחד שהוא תותח, נגיד, בסדר? זה לא... כמעט כל קבוצה מצליחה לעשות את זה, אתה מבין? אז באר שבע שעברה הצליחה עם שניים, אבל אתה יודע, אפילו מכבי תל אביב הצליחו עם מילסון ב-700,000 יורו, היה פה תותח, נכון? כאילו, פטאצ'י עלה פחות, מה הוא עלה? מיליון יורו? 1.2 מיליון? כמה הוא עלה? לא, 1.6 הוא היה, וואלה. סבבה אחי, כאילו, אתה יודע, והיה פה כוחה, אז זה לא גרנטי, אני אומר הכסף, אני מבין מה אתה אומר עם הניסיון, זה לא גרנטי לכלום. זה לא כאילו, גרנטי, אבל הסיכוי שלך בטווח ארוך להצליח יותר, הוא יותר גבוה אם יש לך יותר כסף, אם יש לך יותר משאבים. מכבי חיפה, לא משנה, אתה יודע, בסוף, מכבי חיפה בפועל באר שבע, מבחינת כל המספרים, כל התקציב, זה עולם אחר, אתה יודע, יש לנו 20,000 מנויים, הפועל באר שבע... כפול. זה כפול תקציב, מכבי חיפה. כן, נו מה, אין מה לעשות, זה עולם אחר. זה, אתה לא יודע, מתווכח, להתחרות, ברור. להיות ב-level של מכבי חיפה ומכבי תל אביב, זה משהו שקשה לכל קבוצה. אחי, בשביל לדגדג,
בשביל לדגדג את מכבי חיפה ומכבי תל אביב, לדגדג, לא להשתוות, לא כלום. אנחנו חייבים לעשות אירופה שנה אחרי שנה, חייבים להתחיל קצת לייצא שחקנים, ולפגוע להתחיל בינגו גם בצרים, לגדל אחי. שחקנים ולמכור אותם. אנחנו לא שמה, וכשלא עושים אירופה, שנה שלישית ברציפות לדעתי, עכשיו, השנה היינו חייבים לעשות אירופה, חייבים. מסכים. הייתם צריכים לעשות אירופה, מסכים. זה עזוב בכלל את ההגרלות, את הזה שלקחנו גביע, הקבוצה טובה, מבחינת תקציבים, לאזן תקציבים, אחי, יש בזה גירעון של איזה 20 מיליון שקל. היא לא יכולה לסגור את זה בלי למכור זר. היא לא יכולה. אז או לא למכור זר, או לחילופין, להביא, אמרתי לכם כבר, להביא עוד איזה פונק, להביא את... לא יודע מה, את סמביני. גם יש לה בחירות עוד מעט, לך תדע, אולי עוד הבא. כן, אולי הפעם זה לא יפול על כמה אבל חרדים. רגע, שר, למה אתה אומר שהיא משלמת את כל הכסף? הרי זה ביטוח לאומי של השחקנים שלכם הכל. איזה כיף. איזה כיף. רוב השחקנים האלה כבר לא חלק מהקבוצה, אבל בסדר. אבל זה הרס את הגג, אז בוא נזרום איתו. כן, לא, בסדר, אני מעריך את ה... אני יודע שאצל חלק מהאוהדים שלנו זה מובן מאליו, אבל אם באמת, עד סוף החלון, מכבי ינקה יצליח להשקיע פה על פאני או נטע ועוד איזה זר משנה שגם כלכלית, אתה יודע, גם עוד איזה, יוריד פה עוד איזה 2-3 מיליון דולר, אחרי ששנה שעברה הוא לא עלה לאירופה, ואחת סתירה, שפו, כאילו בקטע של... אני אשאל אותך ככה, נגיד אומרים לך, יכולים להביא 6 זר, אתה לא יודע מי הוא, אבל על הכסף הזה, כאילו, אתה מוכר את סברינה. אתה לוקח עכשיו? מה, ברור. אחי, סברינה לא נותן לי כלום, אחי. אתה ראית פעם שחקן שהמאמן חוטף עליו עצבים ומוציא אותו במשחק אימון? אחרי שהוא הכניס אותו כמחליף? כי הוא אדיש, זה כל כך מעצבן. אני דלאפ, אחי, לדעתי הוא גם לא שחקן מספיק טוב, אבל בסדר. אני לא יודע, הוא יודע לעשות דברים עם הכדור. לא, הוא בוודאות לא שחקן מספיק טוב להרכב של מכבי חיפה, כן? שחקן כדורגל בסוף, כן, אחרי הכל. הוא לא הסבילו, זה שזה יגיד, אחי, בסדר? לא, הוא לא הסבילו. אבל... יש לי תקלט יותר, זה הכל. אבל הוא... אני אתן לך רגע, תן לי דקה, אני אתן לך שחקן מי הוא. מישהו מהליגה מזה... מהליגה מאמצע טבלה כזה. זה גיא בדש, בזר. גיא בדש גבוה, כן? כן, גיא בדש. את מי אתה מעדיף? את זה היה אחמד או את סברינה? בטח שסברינה, על מה אתה מדבר? זה היה אחמד עד כדי כך. פאפס. עזוב. רק אדיר שוורצמן מחזיק ממנו. יש שחקנים, אני אסביר לכם משהו, אתם בטוח יודעים את זה, יש שחקנים שהיכולת העיקרית שלהם זה לא כדורגל, זה מלחמה, נכון? חזיזה. מלחמה. עזוב, חזיזה אבל פעם היה לו כדורגל, הוא עבר פציעות, עזוב, הוא פרש. נכון, אבל זה לא אותה דוגמה, כי הוא עשה משהו בקריירה, אבל זי אחמד, כל האלה, הם לא כדורגלנים, זה שחקן שהפעולה הכי טובה שלו במשחק על הדשא, זה שהוא הצליח ללחוץ איזה שחקן, לחטוף ממנו ולמסור לא מספיק טוב, אבל אתה כאילו מוחא לו כפיים, כל הכבוד שרצת והתאמצת. זה כמו קניסייף כזה, אחי, כמו קניסייף. כן, פעולה טובה לא תצא ממנו, אתה לא תראה ממנו מסירת עומק. אתה רוצה את מחויבות ולחימה, זה השחקנים הכי לעבור שחקן ואשכרה לייצר, גם אם הוא עובר שחקן, הוא בחרבן את זה אחרי זה. מה, כמה ונטורה גדול. אמיר גנח, שחקנים כאלה, גם גנח כזה אגב. שהם רצו עם החרא הזה לאליפות. גנח, נגיד הוא היה בצד ימין. הוא סברינה. לגנח בצד ימין זה כמו שתשים אותי בצד ימין. תשים את סבתא שלי בצד ימין, אחי. מה היית מעדיף? כנף של גנח או כנף של סברינה? בטח שסברינה. בטח של סברינה? אתה עושה צחוק? לא, גנח בצד ימין, נו מה? לא, גנח של צד שמאל, נו. נו. אז מה זה גנח? זה עוז בילו. מה זה גנח של צד שמאל? מה אתה מעדיף כנף? וואו. אתה בשורט על הקבוצה שלך? וואו. אנחנו חייב, תקשיב, אני אומר לך את האמת, אני עכשיו, תקשיב, אני ברמה כזאת, ארז בכל זרק את זה, אני עכשיו מסתכל, אחי, אני ישבתי במגרש שנה שעברה מעל 20 משחקים, תשמע, אני אשקר לכם אם אני אגיד שהסתכלתי על החלק הקדמי וצחקתי כאילו שאנחנו נמצאים איפה שאנחנו נמצאים, כן? זה קרה הרבה פעמים, אבל אתה יודע, אתה תוך כדי העונה ואתה צובר ניצחון, אתה מדחיק את זה. חוץ מדן ביטון, שבליגה הוא טוב, אין מה לעשות, זה לא אירופה שיש פיזיים וזה, אחי, אלון תורג'מן, נו בחייאת, נכנס דקה 80, דקה 100, הוא תופס את הצד, לא רץ לכדור, די, זה לא הגיוני. גול, אחי, נעץ גול, למה אתה כזה? נעץ גול יפה. די, נו, אחי, עזוב, אין לי, זה שחקנים,
זה שחקנים שזה לא ב-level הזה בכלל, זה לא ב-level, אתה היית לוקח את אלון תורג'מן במקום גיא מלמד היום? כן, כן. לא, לקרוא גיא אני מלמד לא, לא, אני לא. לקרוא גיא מלמד לא, מה פתאום? גיא מלמד לא, מה פתאום? אחי, הלוואי והיה לי גיא מלמד, רגע, הלוואי. שנייה, אבל זה לא אותו דבר. אתה מדבר איתי חלוץ שלישי אצלי, ואצלך חלוץ ראשון, זה לא אותו דבר. לא משנה, אבל גם בתיאוריה הוא לא צריך להיות חלוץ. אדרבה, זה החלוץ הראשון, לא, רגע, הוא החלוץ השני שלהם, למה הראשון? חלוץ שני, כן, אבל זה לא משנה, בתיאוריה הוא אמור להיות בלבל של חלוץ שלישי. ממש לא, אני מעדיף את נכון. מלמד עליו כחלוץ שלישי. לא, מלמד חלוץ יותר טוב, שלא תבינו לא נכון, אבל נכון. מלמד לא יסכים להיות חלוץ שלישי, לא משנה, לא משנה. אבל הנקודה, מה אתה מעדיף? אחי, מלמד יותר טוב מזלטנוביץ' בשתי דרגות, כן? יכול להיות? לא, נראה לי הגזמת. אני גם חושב שאתה מגזים. דרגה אחי. אחת. רגע, ההתחלה שלו הייתה, נכון, ההתחלה שלו לא טובה, חכה, דרגה אתה כבר גמרת אותו, חכה. אחי, חלוצים, אני תוך כדי דופק גם, אני יודע, חלוצים זרים לא יצליחו בבאר שבע לעולם. זה קלט בן שר, בסדר, נו, די. לא יצליחו, תפסיקו להביא, די. נחכה ונראה. רגע, בוא נחזור שתי רגע למכבי חיפה, נעשה איזה סיום ככה של מכבי חיפה, אני אגיד רק כמה דברים על סטיוארט, עליו לא דיברנו בכלל, באופן טיפה יותר מפורט. טוב, קודם כל חלוץ בין 25, מטר 91, גובה מצוין. אגב, הגובה שלו, אנחנו רואים, בדרך כלל אנחנו חושבים שחלוץ בכלל, שחקן גבוה מאוד, הוא עמוד מאוד גמלוני, מאוד איטי יחסית, אז במקרה שלו זה לא ככה כל כך, הוא מאוד מאוד מהיר. טוב, הוא מג'מייקה, אתם יודעים, אז שמה כולם מהירים. בקיצור, פלט. לא, מה פתאום? לא? מה פתאום? אחי, פלט היה אחד החלוצים הטכניים. לא, אני אומר לך הוא מהיר אבל, אחי, איזה פלט, נו, מה, זה לא... לא, דיברת על חלוץ שהוא בדרך כלל גמלוני, בדרך כלל זה, אז כאילו זה כן, אבל תחשוב שפלט גם סילון, אחי, בסדר? דמיין את זה ככה. וואו. אז הוא גם מאוד מהיר, הוא לא מסורבל וגמלוני כל כך, הוא מאוד חזק ואתלטי, מגיע בגיל טוב, כמו שאמרנו מקודם, 25, הוא בגרף עלייה, הוא אחרי עונת שיא בקריירה שלו, 16 שערים, 6 בישולים בכל המסגרות בעונה שעברה בליגה הסרבית יחד עם הגביע הסרבי, קבוצה קטנה, נכון מאוד, אבל עדיין, זה מספרים יפים. הוא מאוד מגוון, הוא יודע לשחק גם עם הגב לשער, גם עם הפנים לשער. אני חושב שפה הוא צריך טיפה לשחק פחות עם הפנים לשער, לא יהיו לו את השטחים שלו בליגה הסרבית. הוא יודע לשחק גם ברחבה וגם מחוץ לה, הוא נטה לברוח הרבה שמאלה ולייצר משם דברים, בעיטות, קרוסים. שוב, הרבה פעמים הרבה שטחים שהיו לפניו. להבדיל מיובנוביץ', אם ניתן שנייה רגע כאיזו אנקדוטה קטנה, הוא חלוץ שגם יודע לייצר לעצמו, הוא עשה גולים מטורפים, באמת בכלום, סיבוב, בעיטה משמאל מחוץ לרחבה, לקח כדור בסולו מאמצע המגרש ועבר שם איזה 3 שחקנים ונתן צ'יפ מעל השוער. מדהים. יש לו דריבל יוצא דופן לחלוץ שפיץ, בדגש על הממדים שלו, שוב, אנחנו אומרים, הוא חלוץ מאוד גבוה, 1.91 מטר. הוא שישי בכל הליגה הסרבית בדריבלים בסך הכל, וראשון מבין החלוצים. 4.74 דריבלים למשחק, ב-51% אצלך זה נתון מאוד מאוד מרשים. הוא יודע לשחק גם כחלוץ בודד וגם כאחד משני חלוצים. הקבוצה שלו שיחקה השנה גם 4-4-2 בחלק מהמשחקים. הוא יודע לבעוט בשתי הרגליים, גם בימין גם בשמאל, יש לו 5 שערים השנה מה-16 שלו בסך הכל, יש לו 5 ברגל שמאל. הוא יודע להשתחרר מהשחקן כשהוא מקבל כדור עם הגב עם סיבוב מהיר על המקום. הוא עושה את זה כמה פעמים, יש לו כוח פריצה באמת יוצא דופן. החסרונות שלו, נגיע לחסרונות שלו עכשיו ממש בקצרה, הוא לא קרוח מול השאר, יש לו סיומת מאוד אלימה, כמו שאוהב להגיד אורי אוזן. הוא לא חלוץ קליני כל כך, הוא לא חלוץ רחבת קלאסי טיפוסי כמו יובנוביץ', כמו זלטנוביץ' למשל, שמסיים לרוב בנגיעה אחת. רוב הבעיטות שלו השנה, אמרתי את זה גם לארז בפרטי, את רוב האיומים שלו עושה ב3 נגיעות ומעלה. במכבי חיפה זה לא יהיה לו, בגלל השטחים הצפופים. הוא יכול להיראות לעיתים מאוד מפוזר ושכונתי, פה יש לו הרבה עבודה טקטית שדייגו פלורנס צריך לעשות איתו, בשביל לקדם אותו בהיבט הזה. יש לו קבלת החלטות מאוד בעייתית, הוא לא פעם, זה נראה שהוא קופה בעיטות במצבים שהוא לא אמור לבעוט בהם. הוא שחק בקבוצה שהיו לה הרבה שטחים, כמו שאמרתי מקודם, לשחקן עם הנתונים שלו זה חלומי, מהיר, ובאמת, זה בשבילו חלומי. שוב, במכבי חיפה לא יהיה לו את הדברים האלה. הוא פינישר לא ברמה גבוהה, הוא לא אחד שבאחד על אחד כמו יובנוביץ', אתה יודע שרוב הסיכויים הכדור ברשת, זה יותר כזה דין דוד, אולי.
הוא לא שחקן שלוחץ ברמת אינטנסיביות גבוהה, ממה שאני ראיתי, שוב, הקבוצה שלו לא לחצה גבוה. אני ראיתי שני משחקים מלאים, אבל יש שם שחקנים שאתה רואה שהם רצים באטרף, והוא לא. הוא נהיה כזה טיפה נינוח כזה, אתה יודע, כיאה לשחקן ממרכז אמריקה, כמו סברינה כזה, נראה. כן, אבל הוא אחד שאם אתה מדליק אותו, הוא יודע נדלק. סברינה לא יכול להידלק, אתה מבין? בוא נראה, אחי, זה, אתה יודע, גם בשנה שעברה, אני זוכר, דיברנו פה בספייס, ברק בכר יעבוד איתו מנטלית וזה, אז בוא נראה, אחי, אני לא יודע. מה שכן, הוא לא שיחק באצטדיונים כמו סמי עופר, 30,000 קהל כל משחק, ולא היה לו את זה, הוא שיחק שם באצטדיונים באמת כמעט ריקים, באווירה של במתנ"ס ביום שישי, לא, זה נראה, אתה יודע, יכול להיות שמה שאתה אומר, יכול להיות שהוא ידלק פה מהקהל, יכול להיות שזה יעשה לו משהו. אגב, אתה זוכר את הדיון שהיה לי עם שבועיים אחורה עם מרקוס? מה? ואמרתי זוכר מה אמרתי, ואז הבאת נתונים אז, ואמרת 400 ומשהו עיבודים, אז אמרתי שהוא שחקן אין לו שחקן שהוא לא מרוכז, והוא רוב המשחק, הבעיה שלו זה ריכוז, הוא מאבד את הריכוז מהר מאוד, אתה זוכר את זה? כן, שיקח איטלי. לא, אני אומר, אז שקלטתי את זה כבר לפי הנתונים הראשונים שהבאת, והסרטונים ששמתם אתה ותומר אז, החלטתי לראות כבר, והנתונים שאתה הבאת, שזה חיה שצריך, אתה יודע, לאלף אותה. לאלף, לרסן, מה שאתה רוצה, אחי. כן. ואם תצליח לרסן את זה ולאלף את זה, אז יש לך פה פוטנציאל למכור אותו. יש לו פה ללמוד כדורגל, אחי, כן. אם הוא ילמד כדורגל, באמת ברמה, אתה יודע, אנחנו שומעים שדייגו פלורז הוא מומחה טקטי. בוא נראה, אחי. יש לו פה חומר גלם מדהים, אחי. יש לו פה חומר גלם מדהים, והוא יכול לעשות פה שחקן שאתה יודע, גם ימכר בכפול פי 2, 3 ו-4 מהסכום שבו הוא נקנה 1.5 מיליון יורו. הוא פה לשלוש עונות עם אופציה, לעונה נוספת. באופן כללי, אני אסתכל רק לגבי סטיוורט, אני חושב שהוא שחקן, וזה ככה משהו שאתם תראו גם בעצמכם כשיגיעו המשחקים ונראה את זה בפועל. הוא שחקן שלפעמים אנחנו נתפוס את הראש ונחשוב מה לעזאזל הוא עושה פה, איך הוא הגיע לליגה הישראלית, ויהיו מהלכים אחר כך שאנחנו נבין בדיוק למה הוא פה. שוב, חומר גלם מדהים, חייב עבודה, הכוונה. אותי אישית מעניין מאוד לראות איך הוא התמודד פה במועדון גדול, במגרשים מלאים, ובעיקר בקבוצה שמתמודדת מול בונקרים, דבר שדורש התאמות, וכמובן שגם פחות זמן לחשוב, שלא כמו בקבוצה שהייתה לו, ששם הוא יכול לקבל כדורים, ויש לו הרבה זמן לחשוב ולפעול. פה לא יהיה לו את הדברים האלה, וכמובן בקיצור, סטיוורט הוא אחד השחקנים שהכי מעניינים שאני ראיתי פה, שבגיל הליגה הישראלית, למועדונים הגדולים, והוא אימור גדול, אימור מושכל, אם זה יתחבר לו פה, הוא יתפוצץ פה, אני לא אופתע אם הוא יקשל פה, ואני לא אופתע אם הוא יצליח פה בענק, זה כאילו, יש פה אימור מאוד גדול, בגדול אני אוהב את ההחתמה, כאילו, אני חושב שיש פה... זה לא סברינה בעיניך, כי אני זוכר עם סברינה, אמרת לי שארז זה לא, זה מההתחלה. לא, יש פה פוטנציאל מאוד טוב, אבל אני לא יכול להגיד לך כמו על המגן ימני למשל, שאני חושב ששוב, אם הוא קשיר והכל טוב, המגן ימני בעיניי, אחי, זה 90% הצלחה, כאילו, וככה אני רואה את זה. איתו זה יכול להיות 60-40, אחי, זה 65-35, זה כאילו שם, אתה מבין? אני לגמרי רואה את הפוטנציאל. כן, סברינה זה היה 10-90, אחי. וזהו, אם אתם רוצים טיפה, לא יודע, אני חופר לכם הנתונים וזה, או שאתם רוצים עוד טיפה ממש בקטנה ככה? אני מתרשם מהבחור, אני אומר לך את ברצינות, אני כבר מחכה לראות אותו, הוא נראה לי פרופיל מאוד מעניין ומאוד... הכוח והמריצה שם זה משהו ש... אחי, מהיר, תביא לי מישהו מהיר, שולחים עליו כדור, דורס בלם ומגיע, תן לי. כן. כן, גם חזק גם מהיר, יש פה באמת, זה קומבינציה מדהימה, כאילו, של גם מהירות וגם עוצמה, זה נדיר, כאילו, מידן, לפי איך שאתה מתאר אותו, אם משחקים חלוץ אחד, הוא יכול להיות פותח בהתחלה. יש מצב. בהתחלה אני לא חושב, לא, אבל ייקח לו זמן להיכנס. לא, רגע, יובנוביץ' יפתח בהתחלה, אבל אני חושב, ארז, שבסוף, בגלל שהוא נקנה ב1.5 מיליון, ויודעים שהוא פה ל4 שנים כנראה, ויובנוביץ' עם אופציית רכישה, אני חושב שיתנו לסטיוורט את אתה יודע, טיפה יותר קרדיט, כאילו, במחזורים הראשונים, אתה יודע, אחרי שהוא התחיל להיכנס פה לקצב ולכושר משחק, אני חושב שהוא יהיה החלוץ המועדף. לי מרגיש שהסטיוורט הזה, פלורס, היה נעול עליו מזמן, כאילו. ב100%. זה שחקן שהביאו לו לרשימות, הוא אמר, זה הראשון שאני רוצה. עכשיו, אני תמיד אומר למידן, כן, אבל אני תמיד אומר למידן, אני לא יודע אם השחקן יהיה טוב או לא, אבל לפחות אני יודע שהמאמן קיבל את הראשון שהוא רצה, אז אני יכול לבוא אליו בטענות, אתה מבין? הוא הראשון שהוא רצה? הוא הראשון שהוא רצה, כן. מעולה. מהרשימות הוא הכי גבוה. מעולה.
שוב, בדברים הנורמליים, אני מעדיף אם היה לו את בטיסטוטה, רוצה את בטיסטוטה, אבל אתה יודע. אחי, בטיסטוטה, כל רעיון אומר שהוא לא כן. יכול לעמוד על הברכיים, רק שתדע. אני, כן. הוא התלבט בין בטיסטוטה לברבטוב שם, אתה יודע, כן, הוא אתה רצה יודע, את... וואו. בסוף בחר סער, באנלקה, איזה כיף. סער, אל תשווה את השלושה, אחי. באתי גול מעליהם. איך אתה משווה בכלל את הנלקה בסדר, השחקן? אני שנות ה-90 אני הייתי, שחיתי בזה של אימא שלי שם, אני לא הייתי ב... אפילו ב-90 לא. אני לא הייתי כאן. רגע, אז ג'וני, אל תביא אותנו עכשיו לכדורגל זר. חכה רגע. אני? רגע, שנייה, אז כמה, אני אתן פה, ממש אסיים בנוגע לסטיוארט, אני אתן ככה נתונים שלו ביחס לכל השחקנים בליגה הסרבית, שתבינו כאילו את המיקום שלו בנוגע, אגב, בכל העמדות. הוא שישי בליגה בדריבלים בסך הכל, כמו שאמרתי מקודם, הוא מקום ראשון בליגה מבין החלוצים בדריבלים. הוא חולק את המקום ה-12 בליגה בנבדלים, הוא נתפס עם 14 כאלה בסך הכל בכל העונה, ב-36 או 38 משחקים, אני כבר לא זוכר בדיוק את המספר. פחות מדין דוד, קיצור. פחות מדין דוד, כן, אבל כן, נכון? כיתה אחרת. כן, כן. מקום שלישי יש בליגה... מצב שהוא ייכנס פה להרבה נבדלים, כן, זה אופציה. יכול כן, יכול להיות. ברור. יכול להיות. מידן, תרים לעצמך, יש לך ציוץ מדהים עם כל הסרטונים של כל הפעולות הטובות שאמרת שנתפוס את הראש, וכל הפעולות שנגיד, אנחנו מבינים למה הוא פה. שילכו להסתכל על זה. יש שם סרטונים מאוד יפים שמתארים את הפעולות האלה. כן, מוזמנים, מידן קיי. כן, אבל השאלה זה איך הספקת לעשות דוח סקאוט כזה תוך כמה דקות. אתה יודע, הוא כבר מועמד אלינו איזה חודש, אז יצא לי לראות אותו... רגע, ועוד שאלה, אין לו חולשות? איזה כיף. למה? אמרתי את החולשות. אמרתי לא, הרבה סתם, חולשות סתם, דווקא. זה חלק מה... חלק מהגג. אתה יודע, יש הרבה אנשים שלדעתי לא הבינו את התגובה שלי. איך יכול להיות? זה רז אמיר, אחי. לא, את התגובה של... אתה יודע, לא כולנו רואים את התגובות של רז אמיר, אז אתה יודע, מה שאתה הגבת לי, הגבתי לך בחזרה. אחי, הפועל פתח תקווה מהיוזר שלהם הגיבו את זה, לא ראית? באמת? וואלה, לא ראיתי את האמת. כן. לא ראיתי. אז בטח שהגיבו, כן. טוב, אז רגע, כמה דברים אחרונים רק לגבי סטיוארט, ממש בארבעה משפטים אחרונים, הוא מקום ראשון בליגה הסרבית בעונה החולפת במספר האיומים, 95 איומים בסך הכל, מקום שלישי בליגה במספר האיומים למסגרת, 37 כאלה, 39% מהאיומים שלו בסך הכל מוצאים את המסגרת, הוא מספר אחד בליגה מבין החלוצים במסירות ארוכות, 65% הצלחה, מקום שלישי בליגה מבין החלוצים במסירות מפתח, 22 בסך הכל, מקום ראשון בליגה בעיבודי כדור, בסך הכל, באופן כללי, כל השחקנים בליגה, לא רק חלוצים, מקום ראשון בליגה בעיבודי כדור, 375, בפער גם לא קטן, הבא אחריו עם 322, אז יש פה טיפה משהו שכונתי, אבל שוב, זה צריך לעשות פה עבודה, ובסך הכל, שחקן מאוד מעניין. אני מאוד מקווה שפטאצ'י לא ידרדר אותו לסמים קלים, אחי. הבן אדם הזה מאוד מסוכן. לגמרי. אגב, ג'וני וארז, אתם שמעתם את המסיבת עיתונאים, אני לא יודע אם גם שר ראה את המסיבת עיתונאים, איך אתם התרשמתם ראיתי אותה. איך התרשמתם, לא מהעיתונאים ומהאנגלית שלהם, אז בואו נדבר על זה בפעם אחרת. הייתי באיציק אהרונוביץ'. How you do with the ball and without the לו. ball. כן. איזה בן אדם, אחי. דולב חזיזה is your best, דולב חזיזה is your best number 8. אני מחכה אתה יודע, לא אישי, כאילו, אני מחכה נגיד שיהיה לכם איזה הפסד או משהו, בשביל לראות איך הוא יצא על המאמן שם, שאין לך מושג. תגיד לו, דודו, תגיד לו שאין לך מושג, ואתה לא... במסיבה, כי הוא עשה את זה כבר אצל תומר לוי, הוא אמר, אין לו מושג, לזרוק. כבר היה. היה, בחיי. לא, אבל אחי, להגיד לו את זה בפנים זה סיפור אחר, ואני בטוח שכל אוהד של כל קבוצה שהיא לא מכבי חיפה כבר מחכה לרגע הזה. תכלס הוא צדק, כן? הוא באוקטובר שנה שעברה אמר על בכר שהוא לא מאמן. הוא אמר את זה עוד בקיץ, אחי. הוא אמר את זה עוד בקיץ. עוד אחרי סבח, לפני סבח, אני לא זוכר כבר. כן. הוא אמר את זה לא, ממש מצחיק. מהראשונים. כן. איך להגיד לו, you know, your scout is handicapped. How are you going to do with that? איזה כיף. אבל העיקר למסה יש שם... מישהו הסביר לך שאתה משחק עם חבורה של קלובניקים וזה, איך הוא אמר למסה? לא, הוא אמר נכים, אחי, הנדיקאפ. נגיד להם הנדיקאפ. גדול. רגע, אבל עכשיו ברצינות, רגע, איך אתם התרשמתם מדייגו פלורז, ממה שליאור רפאלוב אמר, סיק עובדיה אמר? אני בעיקר הרגשתי שליאור רפאלוב הוא המנהל המקצועי. ככה זה נרגיש. טוב, זה ברור, זה תחושה של כולנו מהיום שהוא... לא יודע, אני אמרתי את זה מקודם בספייס, איציק בא עם הזלופה בחוץ, ליאור בא עם האורסן פתוח, והיחיד ששמר על קלאס ושקט זה המאמן, שכיבד אפילו את ברק, דיבר וזה,
והשאר, אתה יודע, איזו עבודה קשה עשינו, וזה, והצלחנו להעמיד, רבותיי, עדיין לא עשיתם שום דבר, אין עדיין תוצאה אחת, עוד לא היה לנו משחק רשמי, עדיף אפשר לבוא ולחגוג, עדיין הקבוצה הזאת היא בלי קשר שש, בלי מרכז שדה רציני, יש עוד מלא דברים לעשות. אבל אני שמח שליאור אמר שיגיעו עוד 2-3 שחקנים אולי, עובדים עוד על דברים, לא יודע, פחות, האמת היא פחות מעניין אותי, יותר מעניין אותי לראות, ואתה יודע, אנחנו מדברים ומתלהבים, ויכול להיות שביום שבת נאכל איזה מקלחת קרה שם מביתר ירושלים, אצילי ושוער. יכול להיות, אחי, כי אנחנו עדיין נהיה הרבה שחקנים אפשר שלא... לדבר על זה רגע. אבל אנחנו עדיין נהיה עם שחקנים שלא משחקים, כאילו... האמת היא שגם ביתר כנראה תהיה בלי טווארץ ובלי ירין לוי, אז אתה יודע, זה די מתאזן. ובלי יטושי, אחי, בלי יטושי. מכה רצינית. אבל עם אצילי ושועה. האמת משחק מעניין, אני אגיד לכם את האמת, אני יצא לי כל האוויר עכשיו, אין לי כוח לחיים, אבל בעולם שיש לי כוח כזה, אז זה משחק מאוד מעניין, אני מאוד רוצה לראות אותו כבר. לדעתי גם יש בליגה מחזור שני, אנחנו בטדי. כן, לא, זה לא יהיה בטדי כי יש שם שיפוצים, אבל... לא משנה, אתה יודע כמה כיף לא להיות בטדי בינואר בקור, איכשהו תמיד יוצא בקור, סוף זה שנה לא בקור. אני הייתי בטדי שנה שעברה 3 פעמים, 3 פעמים הראשונות בחיים שלי שהייתי בטדי וגם האחרונות. טוב, זה... בנועל, מה שנקרא. טוב, רגע, בוא נדבר על מכבי תל אביב שהחתימה 2 בלמים זרים השבוע, מה שאומר שסטויץ' כנראה לא בלם כזה מצוין, כמו שאמרו בפיד צהוב כל העונה, והתווכחו לא, איתי. רגע, או שהוא ילך, אחי, אל תסחוף. לא, הוא ילך, סטויץ' ילך, ברור, הוא לא יישאר. הביאו לו על הראש, בגלל שהוא לא כזה טוב, זה מה שהוא אומר. נכון. או, רגע, אני יכול להיות צודק בזה, יכול להיות שיש לך יותר מידה, אני רק רוצה להגיד, גם פלניץ' שהלך מפה, זה לא כי הבאנו 2 בלמים על הראש, כי היה לו הצעה טובה והוא הלך. לא, אין לו הצעה יותר טובה, הוא לא הרוויח בשום מקום. לא, אבל פלניץ' הראה יכולת ומנהיגות וזה שסטויץ' לא הראה. לא רק זה, גם פלניץ' החזיק הצעות כבר כמה זמן, אחי, פלניץ' דחה הצעה מאייק אתונה, בגלל שהיינו במוקדמות ליגת אלופות, כבר זה היה ברור שיש לו הצעות, זה לא כמו סטויץ' שאתה לא שומע שיש לו כלום, אין לו כלום, אחי, אין לו כלום. אני לא יודע, אין לי הוא מושג. מרוויח פה הרבה כסף. מה יש לו? בצ'קה טופולה כזה, בטח. אני אגיד לך, מכבי תל אביב הביאה 2 שחקנים, אני אגיד לך בידיעה, לגבי הראשון, פוטנציאל, הייתור, יהיה פוטנציאל, שחקן טוב עם תקרה סבבה, כאילו בלם מהיר, יהיה החתמה טובה, כאילו לא וואו. השני זה אמור להיות וואו. עכשיו, מה שאני ביררתי, הכי עמוק שיכול להיות, מכבי תל אביב הביאה אותו על סמך עונות קודמות. לא, העונה האחרונה, צריך לציין. צריך לציין, העונה האחרונה, 11 משחקים הוא היה מורחק בכרטיסים אדומים. אני אלך יותר מזה. הם לקחו אותו על סמך העונות, שתי האחרונות שלו, בשתי האחרונות שלו, לא אחת, אני אומר לך את זה ברמה אנליטית, הוא בירידה, אבל בין 27, ובליגה שלנו, הוא אמור להיות מפלצת. אני חושב, החתמה טובה מאוד של מכבי תל אביב, אני חושב שצריך את ההגנה הכי טובה שהייתה לה מזה הרבה זמן, באמת, חוליית הגנה יחסית. אחי, אין מה לעשות, אני אומר את האמת. לא, אתה מבין? 2 כאלה, תוך יום. אחרי שהם קיבלו גול שם מאילון אלמוג, 2 הם העמידו. אחד, אני 2 רוצה, אחד. יפה. אז אמרו לי, רז שלמה, אתה מזלזל בהם? לא, הנה, אני יודע לפרגן שצריך, כי רז שלמה שווה לתחת, והסטנה הוא בינוני, והסטויץ' הזה הוא סתם שחקן. אבל הנה, עכשיו שהביאו 2 שחקנים מעניינים, מהירים, חזקים, אחד פה כבר מוכח ברמה של ליגת האלופות. מפרגן, כל הכבוד. זו רביעת ההגנה הכי טובה שהייתה להם כנראה מאז ג'ירלדש, המדור וסבורית. חד וחלק, אין ספק. אגב, אני במקומם מעיף את השוער ומביא שוער ברמה. זה חד משמעית, בלי להתבלבל בכלל. כמו מכבי חיפה, אני חושב שמכבי חיפה והם רחוקים שחקן 2 ממרכז שדה, כדי להיות קבוצה ממש טובה. אני חושב שאם מכבי תל אביב תישאר כמו שהיא במרכז השדה, וקניקובסקי לא חוזר, מכבי חיפה מצליחה להתחזק ב2 טובים, נניח פאני וקשר 6 טוב, אני חושב שאני עובר אותם מבחינת כוחות. אם הם לא מחזקים.
ארז, תקשיב אחי. טוב, אם אני מביא פאני ושש, יש להם רביעייה שכולם נכנסים תקשיב, לך להרכב. תקשיב, מי? מי זה בוא נעשה ארבעה? את זה שוב, איזה 14 הרכב? בוא נעשה את זה שוב, מה? פוטנציאלית, אוקיי? פוטנציאלית, אוקיי, אני והם בחוליית הגנה פחות או יותר שווים, אוקיי? סבבה? כן, אוקיי. פוטנציאלית. נכון. אמת או לא? אמת, השוער 100%. שלהם 100% לא כזה יותר טוב מזה. שוער רגע, ורביעיית רגע. הגנה, פוטנציאלית, שנייה רגע, כן, שוער ורביעיית הגנה, לא נופל מהם. שווים, כן. אוקיי, לא נופל בסדר, מהם, אחי. סבבה. לא נופל בסדר. מהם, לא נופל בסדר. לא מהם. נופל, לא. פוטנציאלית. יפה. מרכז שדה, שוב, נכון לעכשיו, מרכז שדה שלהם שבאמת, זה סיסוקו שלדעתי הוא בינוני מינוס, ודור פרץ, זהו, כל השאר אתה יכול מסכים. את איתמר נוי לשלוח אותו לגן שמחה שם, שיעשה לא, וגם אמא של גם שבת. סיסוקו לא ברמה להרכב יפה, במכבי תל אביב. בינוני. עכשיו, מכבי חיפה אבל רגע, כרגע, כל אחד שם, רגע. כל השניים האלה, שניהם נכנסים להרכב אצלנו, כן? נכון, לא, לא, אבל זה לא אומר רק כלום. דור פרץ. דור פרץ. סיסוקו בטח שנכנס להרכב, מה אתה אני מדבר? לא מתלהב מסיסוקו, אני לא רגע, מתלהב. שנייה, עזבו, בסדר, סיסוקו נכון, כי יש גוני נאור, בסדר, נכון, רגע, כרגע שנייה. כן. נכון, כן, כרגע כן. אבל אני אמרתי ואני אגיד, אם מכבי חיפה, הם נשארים אותו דבר, ולא פוגעים באמצע טוב, וקניקובסקי עוזב, ומכבי חיפה פוגעת בשש ומצליחה להביא את פאני, אני עובר אותם ביפר באמצע, לא בקצת ארז, ביפר. אבל זה לא מצב נתון שהם לא יביאו ואתה אבל תביא. הם אבל הם לא מחפשים. מסובכים, לא. אבל הם מסובכים, אחי, נשאר להם, קודם כל עם 8 אחי, זרים. סטויץ' הולך, יש להם זר להביא, עדו יפה. הולך, יש להם עוד זר להביא. יפה, שני זרים אבל- להביא, הם מביאים אבל 6 הם רוצים- ו8, מה הבעיה? לא, הם לא הביאו 6 ו8, לא, הם לא. רוצים, אני אסביר לך למה. כי א', לא בטוח שהשוער, הם ייתנו לשוער הזה להיות שוער ראשון. הם אוקיי, רוצים כנף בסדר, שמאל. אז הם שוער רוצים כנף ושמונה. שמאל. הם לא, הם דבר רוצים שני, כנף הם שמאל. רוצים גם כנף כנף שמאל. שמאל, כי פטאצ'י בשמאל, כאילו, זה לא שהוא לא טוב, אבל זה מה לא צריכים כנף התפקיד שמאל? הטבעי שלו. רגע, פטאצ'י, יחזקאל, אזו. מה צריכים כנף שמאל? אז לא, אני- אז הוא לא שם, אחי, זהו, מה עשו? לא, למה? הנה, הוא חזר לשם. לא, אני שינו? חושב שהם צריכים כנף שמאל, אחי, פטאצ'י זה אלתור, זה נחמד, זה חמוד, זה לא כנף שמאל באמת. אחי, מועמד לשחקן העונה מהעמדה הזאת, אין מה בעיה. אתם מדברים? אין בעיה. מהרגע סבבה. שהוא עבר לשם הוא התחיל להיות איזה, כשהוא היה בצד אגב, ימין, הוא אבל היה יכול כלום. להיות שפטאצ'י אחר והם יביאו במקומו משהו, אני לא יודע, יכול זה להיות שהם משהו יביאו אחר, איזה... זה משהו אחר, כי אז כנראה הם שהם יביאו. נחלשים משמעותית. אז כנראה שהם יביאו גם 8, אז אני לא יודע מה הם יביאו. אז במכבי חיפה, אתה יודע, אם אני פוגע בפאני ובשש, אז אני מתאזן אליהם, אחי. גם אם יביאו משהו טוב, אני עדיין חזק, אני עדיין עם פאני. יש לך פה הרבה הנחות, גם פאני וגם שש, אני לא מאמין ששניהם יקרו. גם פאני, גם שש, גם לא, המגן זה טוב, גם קורנו פוטנציאלי, חוזר חבר'ה, טוב, זה גם ברור החלוץ שזה- חוזר טוב, וארז, גם אל תשכח, המאמן יודע לאמן הגנה, בכנפיים, יש פה הרבה להם יש- דברים. בכנפיים יש להם שני שחקנים מוכרחים. אין ספק, כנפיים הם מעליי, אני לא אומר שלא. חלוצים, אני חושב שאנחנו שווים. פלוס מינוס, תורג'מן, חלוץ סבבה, הוא לא חלוץ, וואו. הוא לא יישאר תורג'מן גם. לא נראה לי יישאר פה, אחי, הוא כזה משדר אנטי, אני לא יודע להסביר את זה. אוקיי, אז נניח עכשיו תורג'מן הולך. ואחי, אני לוקח את מלמד על תורג'מן, כן? רגע, לא, מלמד אחי זה שחקן איטי שאתה לא רוצה אותו במכבי בסדר, חיפה טוב. ובמכבי תל אביב. תורג'מן, שני שערים בחצי שנה, בסדר. עכשיו, סבבה, לא, הכל שאלה איך אתה משחק, אני חושב, אחלה מלמד, אבל אני חושב שהוא לא משהו שישדרג את שתי הקבוצות האלו. עכשיו, זה עוד משהו, אם תורג'מן עוזב, עכשיו, ועוד משהו ששכחתי, תגיד, אם הם נשארים בקונפרנס ובאירופית, ופתאום רוי רביבו מקבל איזו הצעה, מה שאני אומר, שאת הזר השמיני, נניח שחררו את סטויץ', את הזר השמיני, הם לא כל כך יקפצו ולהעמיד עכשיו 6 ו-8. מה עם רביבו? מה אתה חושב? לא, אבל גם אדו ילך, יש להם שני זרים להביא בפוטנציה. אין בעיה, שני זרים, תורג'מן, מה איתו? מה אתה חושב, שהם יישארו בלי עוד חלוץ זר? מאיזה חלוץ הם יביאו? תראה, אני לא יודע מה הם מתכננים לעשות עם בן ארוש, מה איפה הם רוצים לשבץ אותו. מגן מחליף בצד ימין. אל תשכח או שהוא מגן פותח בצד שמאל יכול להיות. אל תשכח לא נראה לי. אל תשכח שיחזקאל שנה שעברה, אני לא יודע מה הם מתכננים, הוא גם שחק מגן שמאל שנה שעברה, שזה היה מאוד מוזר בעיניי. אני רק אומר שהם לא ירוצו להביא את הזרים כל כך מהר, נכון, הם צריכים לראות מה קורה לשחקנים, נשארים. זיו רביבו וטורג'מן ואיך הם יעשו, זה לא שעכשיו הוא סוגר, מכבי חיפה היא כבר סגורה, לא יעזבו יותר, חוץ מסבא שהוא הסימן שאלה. לא, וחג'אג' וכאלה, לא? לא, אבל זה לא שחקנים משמעותיים. לא, אני אומר, נרוקן את הסגל בכל מיני עודפים, כאילו מעודפים. לא, אם אתה תעשה אירופה, אתה תשאיר את העודפים. לא, חג'אג' לא יישאר פה נגד גרוע. בסדר, אז הוא ספציפית לא, אבל נשארו שחקנים אחרים, נו, מה זה משנה?
לא יודע, כל החרמשים למיניהם לא יישארו פה, אולי אחד ארזי, אחד כזה יישאר. קיצר, אני לא אומר שאני זה, אני רק אומר שאם העונה הזאת עם מכבי חיפה בפוקס, כן, תפגע בשש תותח ופאני איכשהו יתגלגל לפה, זו עונה אחרת, רבותיי, זו עונה אחרת מבחינת מכבי חיפה, זה כבר הסתכלות והמאמן, אחרת על אל הליגה. תשכח, המאמן זה סימן שאלה. הכל טוב, סבבה. ארז, אני יודע ששנה שעברה התרגלת למאמן לא טוב, זה סתם, אבל אני יודע זה ששנה שעברה חולרות. היו לך סטנדרטים נמוכים, כי גם באת עם ציפיות בשמיים. אני לא באתי עם ציפיות השנה, בשמיים, אני היחיד שאמרתי שהמלך הוא עירום, אבל בסדר. לא, אבל אתה אמרת את זה באוקטובר, לא אמרת את זה באוגוסט. בוא, לא, אני זוכר. לא, קיללו אותי גם שנה שעברה במאי, שמייסה לא צריך להתפטר, ארז, וברק צריך ארז, להישאר. כפר עליך, יש לנו הקלטות, הכל יישמע ויצא הכל בזה. בסדר, מה אתה אומר? תביא לא, לי עזוב, הקלטות אתה אמרת שאני מזלזל בברק בכר, עזוב, קרו דברים, גם פתחתם טוב את העונה שעברה בכל זאת, לא משנה, זה לא הנושא. אני רוצה לראות, המאמן הזה צריך לראות איך הוא מאמן הגנה, צריך לראות איזה, מבחינת תבניות התקפה וזה, יש מצב שיהיה לו, כאילו, הכל בסדר, אבל מבחינת הגנה, שסק לא עושה יותר חורים, שנגמר מספיק עם השכונה תביא הזאת, שש, לא יהיו חורים. הכל טוב. שהשוער יש לכם שדרוג בשער, זה מידן פה כנראה שלא כזה לא, בטוח. שדרוג על כיוף הוא שדרוג. האם לא, הוא בסדר, שוער... אבל בוא, בסוף גם הוא יכול לקבל גולים, כן, יכול להיות שהוא יקבל גולים פחות מצחיקים, אבל כאילו עדיין יש מצב שיחטפו גולים באשמתו. הוא סימן שאלה. צריך לראות. הוא לא מניה בטוחה כרגע. לא. גם במכבי תל אביב לא, אבל אנחנו לא מכירים עדיין. יש עונה, אני לא אומר שזה, אני רק אומר שאני מאמין, באמת אני מאמין, אני אגיד לך למה, אני באמת חושב ככה, אחלה קוז'ו, ואני חושב שהוא עשה עונה מדהימה, אני לא מזלזל בו לרגע. אני רק אמרתי, ותשים לב מה אני אומר, אם מכבי חיפה תביא 6 משדרג ברמה גבוהה ופאני, אני חושב שהלב הזה של הקבוצה יהפוך את הכל מסביב ליותר טוב, כולל המאמן עצמו. אוקיי, אני זה מקבל לזה. הכוונה שלי. זה מה שאני אומר. אני לא אוקיי. אומר וזה 100%, המאמן הוא 100%, לא. אני רק אמרתי שפגיעה בשש, ברמת הנטע לביא, אפילו לא ברמת הוונטורה, אוקיי, ברמת הנטע, לא נטע לביא עצמו, ברמת הנטע לביא. ופאני, אני חושב שמרכז שדה כזה, זה פשוט, כולם יהיו יותר טובים, כולם, אז תחשוב שסק יותר טוב, ותחשוב שטונגו יותר טוב, ושקורנו יותר טוב, זה חלומות באספמיה, לא יקבל. לא חלומות אולי אחד. באספמיה, שקנג'י חורי יותר טוב. קנג'י חורי יהיה טוב, זה שחקן שבאמת אני מאוד מאוד מבסוט עליו. ארז, נראה לי שיתקבל גג אחד ממה שזה, זה חלומות באספמיה לחלום על שניהם, אני אומר לך... יכול להיות, אני לא אומר שלא, אני רק אמרתי, מצב נתון, אם זה קורה, גם שנה שעברה אותו דבר אמרתי, אם הכנפיים יהיו טובים, מכבי חיפה תרוץ. ארז, אבל אותו דבר אני גם יכול להגיד, אם הם לא ימכרו, ואם יבוא בלם טוב, ואם יבוא כנף טוב, אני עדיין הסגל אולי הכי טוב בליגה. אני גם יכול להגיד אם. אין בעיה. אבל היום אני במצב לא... ואני גם אסכים איתך על זה גם. אוקיי. אין בעיה, אני חושב, ברור, אני עדיין חושב, אם שניהם נשארים, לא משנה מה אני... כמה זה ריאלי? כמה כל מה שאמרת ריאלי באחוזים? גם, רגע, ואני אפרט את זה. נטע, פאני ושש. רגע, שנייה, אני אשאל אותך מסודר. מבחינת אחוזים, כמה זה ריאלי שאחד, אבו פאני מגיע עכשיו, 2, מגיע קשר 6 מהסוג שאתה אוהב, 3, המגן והחלוץ טובים, ו4, המאמן לא מתגלה כחסר מושג. כל זה ביחד, כמה ריאלי שזה יקרה באחוזים? אני אגיד לך מה, אני אגיד לך מה, כי לב כל מה שאמרת פה, אני חושב זה השניים הראשונים, זה השש ופאני. זה הלב, כל השאר יסתדר. ברגע שהם הגיעו טוב, כל השאר יסתדר. כמה זה יכול לקרות ששניהם יהיו פה? מה הסיכוי ששניהם יהיו פה? אני מסתכל לפי זה. 30-40%. אוקיי. הכל ביחד 5%. 30-40%. הכל ביחד 5%. אני מסכים איתך ל-30%. זה נראה לי הגיוני. הכל ביחד 5%. אתה מבין, אני לא אומר שזה... לא, ג'וני, זה יותר מ-5%, אבו פאני יכול להגיע... כל 4 ביחד 5%. 6, אם יהיה... יכול להגיע... אבל אחי, ג'וני, ברגע שהשש ברמה גבוהה ופאני יסתדר, זה באמת יהפוך את כולם יותר טוב, זה באמת קשה. רגע, אבל זה מה, אף אחד לא חולק על העובדות, אבל אני רואה מה אמרו במסיבת עיתונאים, אחי. מה אמרו? אתה שומע מה ליאור אמר? נתחזק אולי בעוד משבצת אחת, רוב הסגל מוכן, אתה כבר מכינים אותך לזה שיהיה פה, אולי עוד החתמה אחת. לא יודע, אני שמעתי את ליאור אומר גם שאולי יגיעו 2-3 שחקנים, אז אני לא יודע.
אולי הוא מטשטש טיפה, כמו שהם טשטשו פה כל השבועיים האלו אנשים. אנחנו לא יודעים כלום, צריך להגיד את האמת, אף כתב לא יודע שום דבר, אנחנו אוהדים לא יודעים כלום. הנה, בא מגן ימני, נחת בארץ, עשה בדיקות רפואיות, חתם בקבוצה, ואנחנו גילינו על זה רק היום אחרי שהוא חתם. אז בוא ניתן להם טיפה קרדיט, פתאום מחר יכול לחתום לך קשר שיש, אתה לא יודע, אף אחד פה לא יודע כלום. אגב, אני יודע לא משנה איך שיש דיבורים על קשר שש מאוד מאוד חזק על זה, וזה טיפה ירד בימים האחרונים. אין לי מושג מה באמת. גם אני לא הבנתי מה התוכנית, אז צריך להסביר לי מה עוד התוכנית. שעלה פתאום המגן, ואז העדיפו את המגן לא, להביא. לא יודע, אין לי מושג, אני לא מכיר, באמת מכיר אנשים. לא יודע, במקרה שמעתי, אני לא יודע מה התוכנית, תגיד הוא יבוא, מה זה? כאילו, תגיד, אני אגיד לך, סער, כמה אתה אני נותן חושב לנו לתת ראו השנה לשנה? או, קודם כל, דיברנו על זה כבר כמה פעמים, הבאת פה רעיון יפה, אולי עכשיו כשעפתי מאירופה, ולליגה אני לא כזה צריך בלם, כי יש לי מכבי תל אביב רק בדצמבר, אולי באמת זה זמן להביא את פדראו, מה אתם אומרים? מה אתם רוצים עליו? מה אתם רוצים עליו? כמה כסף? אני לא נותן אותו, אחי, אבל... למה? תביא ונטורה. לא נותן. נו, סק יוצא לאליפות אפריקה, אין לי בלם עם רגל ימין חוץ מסק, אני צריך בלמים, אחי, אני צריך את פדראו. אני צריך אותו. אוקיי, בסדר. אגב, אני חייב להגיד עוד משהו שהוא מעניין, אולי למכבי ולפועל באר שבע. נחמיאס עזב את מכבי תל אביב, והוא כנראה לא יישאר שם. לא, הוא לא יושב שם. אני מבין שהוא רוצה סכום מסוים בחודש, שילך לחפש. עלה לו, אוקיי. שילך לחפש, זה מה שיש לי להגיד לו, אני לא צריך את נחמיאס. אני חושב שאם מכבי חיפה רוצה טיפה עם סגל ישראלי לבלם, הוא מוכן לבוא להיות פה בלם סגל. קשה לי להגיד את זה לוותר על פדראו, אבל... לא רוצה אותו. במקום פדראו. בטח, בשביל 8 או 6 או כנף. לא, בסדר. חשבתי שאתה מביא אותו בלי קשר. אז אני אומר... תוותר על פדראו, אני אהיה שם בשביל לאסוף אותו. לא, אל תדאג, אנחנו לא נדאג, אנחנו נדאג שזה לא יהיה לכם. לא, ארז, יש לי כבר 2 בלמים ימין, והסביר להניח שהזר לא, אני מבין, אז אז עכשיו, יש עוד משהו עם פדראו שמאוד מאוד קריטי, ואף אחד לא מודע לזה, או לא שם לב לזה יותר נכון. פדראו, אף אחד לא מבטיח שהוא יחזור בספטמבר-אוקטובר. אתה מבין? אנחנו לא יודעים אם הוא יחזור בספטמבר-אוקטובר. מובטח שהוא לא יחזור, אחי, מה זאת אומרת? אני לא יודע אם הפציעה של פדראו, הוא יכול לחזור, ואני חושב שאם מכבי חיפה רואה, אם מכבי חיפה תראה שפדראו לא חוזר בקרוב, הוא לא יכול לחזור עד אמצע השנה, להקפיא אותו עד ינואר לפחות, אולי עד אז, איך קוראים לו, יחזור? סליחה, אולי עד אז לא יחזור, קורנו יקבל אזרחות, או יותר נכון אפשרות אזרחי ישראלי, ואז אפשר להוציא אותו מהקפאה של חצי שנה. הקומבינה, מכה שנית. כן, בסדר, 14 זרים. גם לנו יש קומבינות, גם לנו, לא רק לך. 14 זרים. בסדר. אחי, נו מה, יש יותר מבריק מזה. מה עם האוקראיני? מה עם האוקראיני הזה? אגב, גם עדיין מדברים איתו, ואולי הוא יבוא. מדברים איתו, ואולי הוא יבוא. הוא בדיוק תולה שם את המיסלטו הבלתי נגמר שם לקראת הקריסמס. בסדר. יהודי. פתחת שלי יהודי. יאללה, נו, מספיק. סער. הכל בסדר, אחי. ראינו את סירוטה שם. אנחנו מפיצים יהדות, אחי, בכל התפוצות. בסדר. קורנו מפיץ, מה זה מפיץ יהדות, אחי? בכל התפוצות הוא מפיץ יהדות. אנחנו מקדמים עלייה. גם הילד מפיצה, לכאורה מפיצה יהדות. לא רק זה, תראה, אנחנו קבוצה שמוכנה לתמוך. גבי רוצה לטוס להונגריה, אנחנו נטיס אותו. אנחנו רוצים להפיץ יהדות בתפוצות. אחי, אולי מכבי חיפה תארגן לי פה איזה בית מכבי חיפה כמו סבד, זה יהיה נחמד, אחי, תבוא לי מסורת, אני אנהל את זה כאן, נגייס פה יהודים טובים, שחקני כדורגל. אין ספק, זה לא בגלל שאתה רוצה עוד קשר, זה בגלל יהדות התפוצות, אין ספק בכלל. סער, הוא אומר את זה תוך כדי שהוא אוכל פילי צ'יסטייק, אחי, מה אתה כן, נותן שם. טי בריבו שם הוא אוכל את הפילי צ'יסטייק, איזה כיף. איזה כיף. שם שער אתמול, שי בריבו, אחי. בסדר. די כבר עם החוג הזה. די, אתה יודע שמחקו שם השחקן ב$7 מיליון, אז נו מה... שמענו על השקר של ה-MLS הזה. איזה כיף. אגב, אני יכול כמה משפטים תאמין לי שחלוצים שהיית לוקח. אני יכול כמה משפטים קטנים ממש בקצרה על הבלם הברזילאי של מכבי תל אביב, איתור. כן, נשמח לשמוע. בקצרה. קצר מדי האיתור.
איזה כן, כיף. קודם כל הוא כבר התחיל ברגל זה, הוא כבר נתן שם מסירה לחזיזה במשחק אימון, זה התחלה טובה. טוב, אז ככה, אני חושב שהוא בלם מאוד חכם, הוא שקט, יציב, הוא לא יהושע פרוע כמו סק וכמו קמרה. יש לו משחק אוויר טוב, גם משחק קרקע טוב, יש לו מהירות טובה, הוא לא סילון כמו שחלק כתבו, אני לפחות לא ראיתי מהירות כזאת, אני חושב שהיה לי קמרה יותר מהר ממנו, אני חושב שסק בכלל ברמת מהירות יותר גבוהה גם משניהם, אבל קמרה כן כאילו נמצא שם במהירויות האלה. הוא בלם מאוד טכני, יכול להיות בסירה ארוכה די טובה, הוא בגיל טוב, בגיל 25, בקרב שיפור בקריירה שלו, הוא הגיע להונגריה מאסטוניה, שזו ליגה מאוד חלשה. אני מאמר שהוא לא בלם על הליגה, הוא יהיה סולידי, סטייל הסנטה כזה של העונה שעברה, שזה לא פלופ וזה לא, זה הצלחה גדולה, כאילו... אבל העניין הוא שליד קמרה כולם יכולים לשדרג, וזה היופי פה. נכון, אז גם רז שלמה יכול לראות פתאום טוב ליד קמרה, אתה מבין? גם היופי שבשמונה זרים, אתה יכול להרשות לעצמך בלם בפרופיל קצת פחות גבוה, כי בשביל לא לשלם לנחמיאס 350,000 יורו. או שאתה יכול גם לתת לפעמים לאסנטה לשחק כבלם, כן. אתה גם יכול לתת לאסנטה לפעמים לשחק כבלם, ולשחק עם נועם בן ארוש או שגיב יחזקאל כמגן ימני, ולהביא את הזר שלך בעמדה אחרת, אבל שיקולים שלהם. יכול להיות שגם יש הצעות על כן, אתה יכול אסנטה. גם לעשות... אם רביבו נשאר, יכולים לשחק 3 בלמים, רביבו ווינגר שמאל, 0 ווינגר ימין, חתיכת כוח, אחי, אין מה לעשות. כן, אבל הם מאבדים את האלמנט של דוד ופטצ'י שם באגפים עם הרכב כזה. נכון, אבל פטצ'י יכול לשחק גם מאחורי חלוץ, הם יאבדו את דוד, אז זה בטוח. כן, שזה לדעתי השחקן הכי מסוכן שלהם, אבל זה כבר נושא אחר שאתה לא... לצערי אני מתחיל להפנים את זה, שהוא שחקן משמעותי בשבילם. בוקר טוב אליהו. תודה רבה. לא נורא, אני עדיין לקחו את האליפות הזאת בזכות ההתאחדות ולא דוידות למיניהם, אבל בסדר. כן, אבל אנחנו השנה בשמיני, באמת. 18 ליולי, לא, 2025. אבל שתי הבלמים שהוא הביא, זה באמת, אלו החתמות שבאמת ייקחו אותם לצעד קדימה מבחינת הגנה. היה לי קמרה, אני רק מזכיר שלקח בכיס הקטן את פיירו בצמד משחקים לפני כמעט שנתיים, ממש שנתיים אפילו, זה היה בקיץ לפני שנתיים של מסאי. אני שוב אזכיר על הגניבה דעת הזאת, אבל בסדר, אין לי כוח להיכנס. כן, שיחק נגד בונקרים, זה לא משנה, בסוף יש מצ'אפ של שחקן על שחקן, והוא הצליח להתמודד פיזית עם פיירו. כן, ועדיין מכבי חיפה הגיע לאקזי של 30 במשחק הזה, והייתה צריכה... עזוב אותך, נו, זה לא רלוונטי. זה קשור. לא, זה רלוונטי. בכל מצ'אפ בין פיירו לקמרה, אחי, קמרה ניצח. זה לא משנה מה קרה בדברים אחרים, אתה יודע, בסוף זה לא רק קמרה נגד פיירו, לבד אחד על אחד. זה בדוק בנתונים, ואני בדקתי גם... טוב, בוא נתחיל בזה שבלמים לרוב מנצחים יותר מאבקים, נכון? סטטיסטית. כן, אבל לא את כולם. אוקיי, נו, הלאה. הם באים כזה בפנים. עכשיו, אין לי את הגישה לתוכנות שלך, אבל מה שאני ראיתי, המאבקים שלו בליגה השוויצרית בשנתיים האחרונות, כאילו, אני אומר, כאילו, מה אני מפספס פה? אני מסכים איתך, אחי, יש פה דברים חשודים. כאילו, מה אני מפספס פה, אחי? מאבקי אוויר 52 או 3% הצלחה במאבקי אוויר, זה מוזר, אחי, זה בלם גבוה. אחי, ליובנוביץ' יש את זה. תגיד, אתה ראית את המקרים של האדומים גם? מעניין אותי, על מה מורחקים ל6 משחקים? מה, הוא נגח במישהו כאילו? אגב, אתה רוצה, אני נותן פה בית שהוא חתיכת עצבן, יקרה לו משהו כזה, שינו, אבל מכבי תל אביב, אתה יודע, הוא לא יורחק ל6 משחקים, בוא נגיד ככה, זה לא... אל תדאג, נשלח את חזיזה לבדוק. יקרה, דברים פה יקרו קצת באופן שונה. כן, אבל זה מדהים ששחקן כזה מוצא חזרה לארץ, ואני יודע גם שבאר שבע רצתה אותו, אבל הבאסה, זה משהו שאלונה, למשל, הייתה, אבל אתה בעיה שגם, לא אחד הכסף. כזה, להתאבד על אחד כזה, כן, כן, אבל הבעיה שזה לא רק כסף, כי נניח, אלונה, יבוא מיץ' יגיד, שומע, כל מה שאלונה תיתן לך, אני אתן לך גם, סבבה? אני לא חושב שהוא יגביל אותם, זה זר, בא ממחיר זול, המיסוי שלו נמוך, מה הבעיה? כמה אני נותנת לך? 400? ככה 400, 450? ככה 400, אלונה תעצור. ואז נכנס פה העניין של אני מכבי תל אביב, אני בליגת האלופות, בפוטנציאל, אני קבוצה מקום ראשון, אני קבוצה שהיא אלופה, אז אני באמת קשה. אלונה, כדי להביא שחקן כזה, היא צריכה לתת לו 600, כדי שהוא לא יבוא למכבי תל אביב וילך אליה. צריכה לתת לו 550-600, שם הגולדהר לא היה נותן. אני לא יודע מתי התחיל שם, יכול להיות שהם לא חיפשו בלם ביוני, ויכול להיות שבתחילת יוני שדיברו איתו, אז הוא לא היה מועמד. אבל מה הבעיה של אלונה לעשות זה? אני לא יודע, אם אני הייתי לא ב-level הזאת, אבל הבעיה של אלונה, אם היא עושה את זה, רגע שנייה, אם היא עושה את זה, אחי,
היא פותחת אחי, ונטורה יבוא, רגע, מה זה, אני הכוכב שלה, גם אני רוצה 600, לא, וקנגאווה, גם אני רוצה 600, לא, זה לא ה-level הזה, זה לא יקרה. אתה טוב, מבין אחי? ראיתי עכשיו את השני לא. האדומים שהוא קיבל, קמרה, סקרנת אותי שר, הלכתי לראות, מהלך אחד עם פקקים מעל הקרסול, הוא קיבל אדום שם ישיר, איזה כיף. והיה לו גם מתאים כרטיס לבאר צהוב. שבע. נשמע שמתאים לבאר שבע, זה פאולים של באר כן, שבע. כן, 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 נכון. והיה לו כרטיס שני כאילו, ואדום, הוא שם מתווכח עם השופט, ובירידה לחדר הלבשה אני רואה אותו קורע את החולצה, ממש קרע את החולצה. וואה, על זה מרחיקים, מה קרה כאילו? לא, הוא הורחק על... אני עכשיו רואה את זה עוד פעם. לא, פשוט סתם, הוא דרך האמת על שחקן, נראה לי על בדיוק האשכים כמו שלו. יובנוביץ', אחי, בדיוק כמו יובנוביץ' וניקולסקו, בליגה שלנו הוא יצליח, אין פה, האמת שכן, האמת שהפרופיל שלו עכשיו מבחינת אחי, הגרף זהו. בקריירה די מזכיר את יובנוביץ', רק בלי הפציעות, כאילו, הוא פשוט שנתיים כן. פחות טובות. שמע, זה בלם, על אחי. הליגה. היה לו בלם גם על. משהו בארץ, אתם זוכרים? היה לו עם הפועל רעננה שהוא היה, היה להם פנדל עם הפועל חיפה בגביע, ואז הוא הבקיע את הפנדל, ואז עשה זין לאוהדים של הפועל חיפה, והורחק גם לאיזה 3 משחקים, אני זוכר את זה. מטר כן, 93, לא. אחי, סילון, וואו, זה... לא, עזוב, זה... עזוב. פצצה, היה פה פצצה. הוא ירד במהירויות שלו, מה שהוא היה בשיא, בגלל הפציעות שהיו לו, אבל עדיין, הליגה שלנו זה... בלם על. כן, אין פה למכבי תל אביב תן בכלל, לי, זה no brainer. אחד כזה להתמודד עם הז'לוב הזה שלהם שם. מה זה, אחי, הוא סתם ז'לוב. אוכל אותו בכיס הקטן, נו. על אחי, הנייר הוא סתם לדעתי הוא ז'לוב, הבלם אחי. הכי טוב בליגה, אחי. על הנייר הוא הבלם הכי טוב בליגה, לדעתי. על הנייר, כן. כן, הנייר כן, הוא הכי כן. טוב. אגב, ראיתי אני חושב שהייתי מחליף אותו בסק. עם כמה שאני אוהב את סק, אני מאוד אוהב את סק, אתם יודעים לא, את זה. ברור, הוא בלם יותר לא, טוב. אתה אומר ברור, שר יודע בדיוק כמה אני אוהב אותו, ארז יודע כמה אני אוהב אותו, זה... לא, אני רוצה לראות את קמרה, לא אגיד דבר כזה. תגיד אבל לי, אתה יודע שר. מה, אם אני דייגו, אני בא ל... תקשיב, listen, there is a player, they said he's better than you, אוקיי? עלי קמרה, everybody think he's better than you. כן, כזה, המבטא שלו כזה. prove them wrong. כן. כן. כן, אחי, וואלה, אם אני כזה, להכניס בסק משהו, כאילו, הנה, הגיע בחור שחור חזק לשכונה, show me your quality. יאללה, כן, כן, תהיה פה אלפא, אחי. נו, מה קיצר, אתה אומר? הולך להיות מעניין. רגע, שר, שאלה ככה לקראת סיום, אנחנו כבר כמעט שעה 41 בפרק. שר, אתה צריך לבחור רביעיית הגנה של מכבי תל אביב ומכבי חיפה, עם המגן הזה בהנחה, והוא באמת מגן טוב. אגב, אני אגיד עוד משפט אחד לגבי המגן הזה, אני חושב שזה מגן שהוא ברמה כזאת, המגן הימני שהגיע למכבי חיפה היום, הוא ברמה של כאילו, שחקן שחותם בקבוצה שכבר מעפילה לליגת אלופות. ממש, כאילו, כך. זה מה שאני חושב, מבחינת הרמה שלו. אוקיי, אם אתה צריך לבחור עכשיו רביעיית הגנה של קמרה, היטור, רועי רביבו ואסנטה, סלש סרגיב יחזקאל, או המגן הימני החדש של מכבי חיפה, סק, שון גולדברג וקורנו. ואני לא יודע מה היכולות ומה... אתה יודע שהמגן הימני כנראה טוב, נניח, אוקיי. הליבר ככה? אתה גם לא יודע להיטור, אחי, אתה גם לא יודע איך היטור וקמרה יהיו, אז אתה יודע, פחות או יותר פיטים. אני אגיד לך מה, אני בוחר את ההגנה של מכבי תל אביב, לדעתי. אני חושב שהמגנים שלהם זה משהו... אז זהו, אני שם את יחזקאל במקום מהסנטה, כן? זה אני יודע מה הוא מסוגל לתת, אני יודע מה רועי רביב מסוגל לתת, המגנים שלהם זה שווים כמה שערים וכמה בישולים. בליגה הזאת, מכבי חיפה, המגן, עוד פעם, צריך לראות, אתה אומר שהוא טוב, בוא נראה, שון גולדברג בירידה, עדיין, בכל זאת, קורנו, גם, כאילו, לא יודע, הרבה סימני שאלה, מכבי תל אביב יש פחות סימני שאלה, אז אני בוחר את שלהם כרגע. אתם מסכימים, ג'וני וארז? כן, אני מסכים איתו. כן, כן. לא ראינו כלום. מחזור 5 נדע באמת. כן, חד משמעית. בנובמבר יש מצב שאני אשנה דעתי, אבל צריך לראות, אני לא... עוד פעם. לא, גם אנחנו לא יודעים מה השוער שלנו שווה. אין לי מושג. בוא נתחיל את המסע, אחי, מכבי חיפה עוד לא התחילה לשחק כדורגל, כן? בדיוק. אגב, בוא נראה, מכבי תל אביב, מכבי חיפה הבנה שלה אין אף אחד שמתנדנד. מכבי תל אביב, רביבו יכול שלא נשאר, אז מתפקים עכשיו. ואני שוב אגיד, בסוף הצעה טובה תבוא על רביבו. עוד חודש, עוד חודשיים, בינואר, משהו יקרה. הוא לא יישאר פה לנצח. זה יכול להיות כמו פיירו, אחי, ששתו אותו בסוף חלון. נכון, וקורנו יהיה פה להרבה שנים, בעזרת השם. וישראלי טוב. וואי, למה אני כבר... בתאי, נכון? ככה אומרים אותו? בתאי? כן, בתאי. בתאי.
סאר, יש לי שאלה ובתי, קשה לך. אתה יודע, הוא יהיה בתי נראה לי פוטנציאל חבל הזמן, אני רוצה לראות אותו. פוטנציאל, אני לא אני יודע, מת בגלל לראות זה, איך קוראים לו? תן ילה? לראות. ילה יאללה בתי. בתי. אני מת לראות יאללה, אותו. בית"ר. יאללה הביתה. אחי, בהתחלה שאמרו את השם, חשבתי מסתלבטים, ואז אני מסתכל, בואנה, איך יכול להיות שהדבר הזה מגיע לפה, אחי? יאללה איך הביתה. יכול להיות? זה באמת, אתה מבין למה אני אומר לך שמכבי חיפה, למה הוא מפחד מאיתנו, ממים, אחלה באר שבע, אני מכבד, אבל אם אלונה לא נותנת גז ומגיעה למשחק באירופה, באמת, אני אומר את זה, לא בקטע של להקליט. עד ששכחתי מזה, עברה שעה, עזוב, סליחה, לא, אני סליחה, לא אתה אשן יודע היום מה, בלילה. יש אני לא לי, אגיד את זה. תכף הספוטיפיי שם ייתן אנחנו עבודה, נלך, עזוב. לא, למה ספוטיפיי? תבוא לספייס, נוציא קצת עוד. בסדר, נו, לא משנה, סבבה. אבל בסוף אתה מבין למה מני מפחד, כי הנה, פתאום מכבי חיפה יכול לשלוף לך שחקן כמו בתאי, פתאי, איזה כיף. זה, איזה כן, פתאי. אחי. זה בדיוק מה שסער אוהב לאכול, זה מה שמכינים אצלו. איזה כיף, אני יודע להכין גם, איזה כיף. מה אתה אומר, ג'וני? תגיד, יונתן כהן, אתה מחתים בבאר שבע מחר? וואו, לא. וואו. לא, לא? לא. מה הוא יכול לתרום לי שאין לי? יש לו מהירות, יש לו כן. אינטנסיביות, יש לו לא, זה לא, לא. מהירות, אין לו יש לו שום אינט- מהירות. הוא לא רגע, מהיר, אני הוא לא חושב ש- מהיר. הוא לא אני מהיר. חושב שיש לו... אני יודע שאתה אוהב את השם שלו, כי אתם לא, לא חולקים השם, אותו אחי, זה, אבל... אני מחזיק ממנו מאוד, בעיקר, לדעתי ווינר. אין הרבה כאלה בכדורגל הישראלי. אני לא תגיד, חושב שווינר. אתה טוב, זו שאלה מטומטמת, כי היא קלה מדי. לא משנה. לא, תגיד. לא, אני שואל, יונתן כהן בא, סברינה הולך, אתה מקבל 6, אבל אתה תקנה את זה, בוודאות שתקנה את זה. אחי, לא, בטח תקשיב, שכן. ארז, אפילו אני אני מסכים, יונתן כהן על סברינה בלי 6. לא. לא, מה למה? אז? מה? על סברינה... זה לא, אבל בערך תן לי אותו... 6, תן לי בערך אותו זה, דבר. אני לא, מקבל אני משהו. אומר, עזוב, לא, יכול להיות שיגיע 6, אני אומר, אבל ראש בראש, יונתן כהן על תראה, סברינה. סברינה, אני באמת אומר, אם יצליחו לעשות ממנו משהו, אני יכול לקבל ממנו משהו. זה לא שהוא גמור לגמרי. אני יכול לקבל ממנו פה הברקה, שם הברקה. אני יותר לך, אתה יודע מה? כמה דוד עשה שנה שעברה? 10-10? כמה הוא עשה? עשה בטח 10-10. בליגה הוא עשה איזה 8 ו-9? יפה, אני חושב שסברינה יכול לעשות את זה. אני גם לא, חושב שהוא יכול לעשות אני את לא זה. חושב. הוא לא יהיה אינטנסיבי כמו... אני אגיד לך הוא מה יכול ההבדל. לעשות את זה, אחי. הוא לא הוא לא יהיה... הכוכב, הוא לא היה כוכב. הוא לא כן, יהיה... יש לו 0 בישולים לדעתי שנה אני- שעברה. יש לו 6 שערים, אחי, שנייה. והרבה פחות דקות כן. מדוידה. בדיוק, אז זה מה שאני אומר, מספרים הוא יכול להביא כמו דוידה. הבעיה שלו, דוידה, העבודה הטקטית שלו, הוא מושך אש, אחי, הוא מייצר... אחי, דוידה חזרה, מתכוננים אליו, הוא מסוכן, הוא נכון. מטה את הכובד אז משחק אני אומר, אליו. אז סברינה, אני מבין מה ברק ואלברמן ראו בו, או יותר נכון, איך ברק רצה לשתף אותו, פשוט הם לא ידעו להוציא ממנו את זה. להגיד לך שזה יהיה ברמה שמכבי חיפה שובר שוויון, אצילי, לא. אבל אם זה יביא איתו 8-9 בישולים ועוד איזה 8-7 שערים, אז הוא זה נתן סבבה. מספרים יותר טובים הוא יכול מהצילי לתת שנה שעברה את ה... מינואר. הוא יכול לתת 8 גולים, הוא לא ייתן לך את 9 בישולים כמו שאתה מדבר. הוא לא- אני הוא לא חושב שחקן שהוא יוצר יכול, מספיק אני אגיד טוב. לך למה, הוא לא לא בגלל... שחקן יוצר, אבל- אחי. אבל אני חושב שהוא יוצר, כאילו, לפחות אחד מהם, אחד החלוצים שלך, זה חלוץ שיודע לקבל מהצד ולתת גול. אז זה יכול לעזור לו, הוא בא אתה עם מבין מה אני הפנים. אומר? כן. זה יכול לעזור לו, אני לא אומר שזה יהפוך אותו, אבל בוא נניח שמסירה שהיא פחות טובה, הרוח הפחות טוב שלו, שדין דוד לא יכל לעשות מזה שער, יובנוביץ' כן יכול לעשות מזה שער. ארז, שלב אולי יתחבר לזה, אבל שמע, הביאו לפה איזה... אני לא אומר שהוא כמו פיירו, הוא לא מזכיר את פיירו, אבל הביאו חלוץ גדל גוף כמו פיירו, הביאו מגן ימני שיעשה עקיפות, והנה, זה כמו אצילי, אחי, שימשוך... מצוין. וסברינה עכשיו- ייתן שם, זה לחיבור. עכשיו רגע, אנחנו חיבורים. כבר במוד של שאלות. לא צריך, יש לי מספיק כאב לערב אחד, לא צריך עוד, תודה לך, מידן. זה לא באמת. איפה זה- שאפשר להרחיב, אני... סתם. לא, עכשיו, זה לא כן, באמת זה היה כן. כואב, כי פה אתה באמת מרגיש שאתה יותר טוב, אין מה לעשות, היום, כאילו, זה תגיד יותר לי, כואב אז 12 מחזורים אני מוביל את הליגה, מה, אני לא מרגיש שאני לא, אבל שווה. אתה אמרת לי, אתה בעצמך אומר שעם רוני לוי, בסדר, אבל לא באותו הרגשת רגע, אמיתי. באותו רגע, בדיעבד ברור שלא. עזוב, לא משנה, יש לי איזה, אם כבר סוגרים את זה, יש לי גם שאלה אליכם. אנחנו היום בתאריך 18 ליולי? 18 ליולי? נגיד נכנסנו ואני, ל-19 אפילו. עוד 18, איזה כן, כיף. כן. נגיד עוד שנה, אני עכשיו מדבר איתכם עוד שנה, חזרתי מהעתיד אליכם, ואני אומר לכם שאחד משני החלוצים שהבאתם יהיה פלופ, והשני יהיה תותח. מה יהיה מה? וואו. יובה מי יהיה יהיה פלופ. מה? יובה יהיה פלופ.
יובנוביץ' פלופ וסטיוארט פגיעה? איזה מה- שאלה קשה, מה וואו. אתה אני אגיד לך אומר? גם למה, זה מאוד ברור לי למה, כן? למה? כי המאמן רוצה את סטיוארט חלוץ ראשון, הוא הבחירה שלו, הוא ה-go to guy, עליו שמו את הכסף, נתנו 3.5 שנים. אני איתך, כי אני אגיד ג'וני. לכם, אני אני אגיד איתך. לכם ההפך, משהו, זה אני הופך אכוון אותו- אתכם. זה הופך אותו ליותר פלופ, אחי. זה דווקא פוטנציאל יותר פלופ לפה. הז'יטונים ילכו עליו שהוא יצליח. רגע, ארז, לא, אתה כי לא יובנוביץ' לא בטוח? יקבל את ההזדמנות להוכיח את עצמו, כן, אתה מבין? כן. אני לא חושב שיובנוביץ' יכול להיות פלופ במכבי חיפה. לא אמרתי פלופ. לא, אם הוא לא ישחק, אחי, אם הוא לא ישחק, אם הוא לא זה ישחק. ייחשב לא משנה, כפלופ. לא אבל- משנה, יכול להיות שישחק חלוץ אבל אחד, הוא ויכול יהיה להיות שיהיה שחק בספסל. ויהיה לנו משחקים של שני חלוצים, ויהיה בעזרת השם אגב, קצת זה אירופה. הסיבה, השנה זה שעברה הסיבה, עלית עם חייבים עומר אירופה. דהן. זה הסיבה למה חייבים אירופה. יש אירופה, שניהם ישחקו הרבה, יפה. וזה מה שחשוב, בגלל זה צריך את אירופה. צריך ששניהם ישחקו כל הזמן. ברור, ברור, גם יש אירופה, אתה יכול, אתה יודע, זה דגדג ליענקל'ה לתת עוד אחי, איזה שלמון אירופה נחמד. זה בוסט לאליפות. אף אחד לא ישכנע אותי אחרת. תודה רבה, מאשרים איתי השנה- קו עכשיו, סוף סוף. השנה, אני מאשר איתך קו. איפה רגע, היית סער, בפרק הימורים? סער. רגע, איפה היית בפרק הימורים שנה שעברה פה שנלחמתי איתם על זה שמכבי תל אביב תיקח אליפות בזכות האירופה הזה שמשפר להם את הכושר, שנותן להם להיכנס לעונה בצורה יותר טובה, לפלח את הסגל, את הדקות. מה הנה. כאילו, אומרים לי, לא, מכבי חיפה בזה, היא לא באירופה, אז שינו, אז הם ייקחו אליפות בגלל העומס. לא, אחי, לא, זה לא עובד ככה. יהיה זמן למאמן לאמן, רגע, וזה, מידן, ויכולים להתכונן תקשיבו, יותר טוב. למה התעכבתי? למה הגעתי 2 דקות אחרי שהתחלתם את הפוד? כי בדיוק דיברתי עם נמרודי, אותה שאלה בדיוק. זה בערך שדיברנו, מה עדיף? עדיף להיות באירופה בשביל לעשות אליפות או לא? דיברנו גם על באר שבע, גם מכבי חיפה, גם מכבי תל אביב. כן, יש לנו ויכוח עם אוהד של מכבי תל אביב מהספייס, הוא אמר שהוא מעדיף שבאר שבע תעשה אירופה, כי הם לא הצליחו להחזיק את הסגל, גם באירופה וגם בליגה. אני ניסיתי להסביר לו שזה לא עובד ככה. כלכלית זה התרסק, זה מה שאמרנו בהתחלה. לא, אחי. אחי, אלונה, נניח, זה אתה יודע מה, no-brainer. נניח הוא עולה לקונפרנס, נניח באר שבע עולה לקונפרנס, אוקיי? אלונה, עזוב רגע גם היא לא תביא שחקנים וואו, אבל היא תביא עוד שחקן 2 בזכות זה, תשמור את קנגאווה ואת ונטורה בזכות זה, אז 6 משחקים, אני חושב שאם יראו שגם לא הולך משהו, אז קוז'וך ימכור איזה משחק או 2, כמו שברק עשה בקונפרנס, וזה בצדק בשביל הליגה. אבל עצם העובדה שהוא יכול לבוא אחרי אירופה בדצמבר, להיכנס לישורת אחרונה, שכל הכוכבים איתו, שהוא הביא עוד שחקן 2 בזכות זה, סגל טוב, חזק, חיזק עוד עמדה, הרבה יותר שווה מזה, שהוא עכשיו חודש לא הולך להתאמן, וכל דקה וחצי יש לו עננה על השחקנים, כן נשאר, לא נשאר, כן נשאר, לא נשאר, ברור, אתה צריך אירופה, יש ברור. לך סגל 100 עצום. מ-100. יש לך סגל עצום, אתה צריך לראות את כולם, לראות שיתחברו, שירוצו דקות, לראות את קנג'י, לראות את סמואל אם הוא חוזר, לראות את מה אפשר להציל מסברינה, לראות את קאסה, לראות את שני החלוצים, לראות את המגן, צריך להתחיל בדיוק. להריץ אותם, אתה חייב את זה, אתה צריך את החודש הזה בהול. אז אתה זוכר מתי אמרתי את זה למידן? מידן, אתה זוכר בעונה אני הראשונה של מיישר ברדה קו, שהוא אני פתח מיישר אותה? קו, כן. אמרתי, אז הדבר הכי טוב שקרה להפועל באר שבע זה שעלו לאירופה וברדה יכול לראות את כל השחקנים, להכיר, לפזר, לנסות דברים, וזה מה שנתן לו את העונה הטובה הזאת. נכון. רק האירופה הזה, זה ממש ממש עזר לו שם. בסוף האירופה אנחנו פתאום נהיינו קבוצה, פתאום נכון. חילקנו רביעיות. לא, גם נכון. תראה את הרעים, שנה שעברה חזרו מאירופה ופתאום התחילו לדרוס את הליגה, אחי. לא, הם לא דרסו את הליגה, הם דרסו את הליגה ב3 מחזורים האחרונים, נגד אין כלום בנתניה, מכבי חיפה השבורה ובית"ר של נחלה. אני לא אתן לגנבות דעת הזה באף פלטפורמה. ונתנו לי 3 ג'וני. במחצית, ושקלתי ללכת כן, הביתה אבל במשחק הפעם נכון, היחידה. אבל שוב, זה לא דריסה של עוצמה, זה דריסה של אחי, בזמן המשחק הנכון, המשחק בפוקס בבאר שבע היה הנכון, זה משחק הכל. מאוד עוצמתי. מה עוצמתי בזה, אחי? 2 מתנות? מה עוצמתי בזה, אחי? לא, באמת, הם לא... שיחקו טוב, שיחקו טוב. אני לא יודע, מה זה שיחקו טוב? אני לא אפשר חושב. להתווכח שהאליפות ניתנה להם על ידי בית הדין, הכל בסדר. עזוב. אני חושב שזה יותר באר שבע מאשר הם. שבאר שבע באה מוכנה והיא לא מפקירה, כל המשחקים של באר שבע מולם, גם עכשיו עם ההרכב השני, אתה רואה עליונות של באר שבע, אבל עכשיו מכבי תל אביב זה קבוצה אחרת, זה כבר אין לה את ה... עכשיו לבאר שבע מול הבלמים האלו, אין לה מה למכור לבאר שבע. בדיוק, עכשיו, אין לה מה למכור. אם לפני זה היינו צריכים להביא בלם, אדרבה, עכשיו אחרי הערב הזה בטח, ואחרי ההחתמות שלהם. למה למכור? לא, גם תורג'מן, אין לו מה למכור מול שני הבלמים. לא, אין לו מה למכור, אחי. אחי, בוא נגיד שהיום זה יום
זה אמור להיות יום מכונן בהנהלת הפועל באר שבע, לעשות המון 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 חשבון נפש. אם לא יעשו אותו, אז כנראה שלא נתמודד על האליפות בשנה הקרובה. איפה עושים את זה? באבזי הצער? או אבזי זה כיף, מסעדה, אגב, מסעדה מאוד חלשה, לא ממליץ למי מאיתנו מה ש... אתה אומר? מה אתה אומר? הייתי בטוח שזה גורמה, כאילו. אתה יודע מה הדיכאון הכי גדול? זה שלזטיץ' הוא סוג של איביץ' במשחקים גדולים, מיני איביץ' כזה, והוא תמיד בא לשמור על תוצאה ולא לשחק התקפי, וזה הולך לבאס אותנו, כי משחקי עונה, גם אנחנו, גם מולם, לא משחק עונה על אליפות, משחקים גדולים, אנחנו נתקשה מול הסגירות שלו, אתה תראה, זה יהיה קשה הכי. תראה את פרננדו טורס המאמן, חכה תראה אותו. איזה כיף. לבן הזוהרים קצת. הביאו שם מתורגומן שם, איזה כיף, הביאו את רוטשט. אנחנו נצטרך לחכות ולראות. אני מת שאיציק במסיבת עיתונאים יבוא ויזריק קללות בספרדית, זה יהיה מדהים. וואי, תשמע, מחכה לזה. סמק, איזה ערב רע. איזה ערב רע. לחלקנו פה, לחלק אחר. אגב, נתן יצא גבר ועלה לספייס, כמו גבר הוא עלה לספייס. נתן בסדר, נו. איזה חמוד. גם כל הכבוד לך, שר, שהצטרפת עלינו, גם אני עליתי אחרי ההפסד לכם שם עם עופרי ארד ושכטר, אבל כן, זה קשה. אוי, עופריקי, אותו הייתי מחזיר. לא, די. טוב, עזוב, זה יותר מדי עושה שיחה ליום אחד, חבר'ה, שעתיים פרק זה מספיק, עזוב, עופרי ארד. יאללה, סגור אותנו. כן, טוב, יאללה, חבר'ה, תודה רבה, ג'וני, ארז, שר, תודה רבה שעלית אחרי ההפסד בכל מקרה. באהבה. קח את זה בקלות, אחי, יהיו עוד ימים טובים. אני לא אקח את זה בקלות. לקחתם לרעים תואר, זרקתם אותם משני תוארים, עשיתם מצווה השבוע, אחי. תעלו זה, ניפגש בגמר גביע הטוטו שם, נעשה לך. זה כיף. כן, אנחנו כבר נעשה פרק, לא יודע בשבוע הבא. עוד יומיים משחק, יאללה. איזה כיף. פותחים עונה, נעשה כבר פרק שידבר גם על זה, בטח גם עוד רכשים שיהיו עד אז. יש מכבי תל אביב בליגת אלופות, יש אירופה, ביתר. גם ביתר, כן. יש מלא כדור, יש גביע טוטו שבוע הבא, איזה כיף. כן. בקיצור, מתחילים עונת כדורגל. יאללה, חוזרים, איזה כיף, יאללה, די, נמאס כבר. טוב, אז נתראה כבר אז, יהיה לנו הרבה מה לדבר, נתראה בפרק הבא, יאללה ביי.